אז הפעם אנחנו נפתח את ערב העיון שלנו, שדרך אגב זה הערב המספר 29 לזכרו של אבא שלי. ותודה. אבל אנחנו בהתחלה נפתח בנגינה ובשירה עם הפסנתרנית אריאלה זוסמן ושלושה זמרי אנסמבל יהלום שאותם היא מלווה ולהם היא מנגנת, דודו שדות, מיכאל טסלר וירדנה דוד. בבקשה. המסך עד שהם גורמים לשיר. רק רגע, כן, אני גם שכחתי, פיני אמר שאני צריכה להגיד, וחשבתי להגיד זה אחר כך, אחד הזמרים, שדות, תרים את היד, הוא גם חוקר ביחידת איתן, היחידה לאיתור נדרים, אז אנחנו מחוברים משם. אוקיי. חליל
קנה, כבר לא איתנו פיזית 30 שנה, אבל דמותו, זכרו, פועלו, תרומתו, מורשתו, מאוד איתנו, באמצעות ערבי העיון לזכרו, הסיורים בעקבות פרשיות שחקר ופענח, והמדריך שהולך איתי נמצא כאן, מודי. יש מדריכים נוספים שאנחנו הולכים בעקבות פרשיות שאבא פתר. הסדרה במתג על איתור נהדרים והפעילות השוטפת של יחידת איתן אותה הקים אבא שלי במלחמת יום כיפור. אבי היה איש רב כישורים ורב פעלים. ההיסטוריה האישית שלו היא ההיסטוריה של עמנו במאה ה-20. מאירופה העולה באש ומחסלת מיליונים מבני עמנו בדרך לא דרך כמעפיל צעיר אל פלסטינה המנדטורית, אל משימות עלייה על הקרקע, מודיעין, שמירה על השדות, התארגנות לקראת מדינה, אל שירות בזרועות הביטחון, לימודים אקדמיים בדגש על חקר התנועות הלאומיות הציונית והערבית, התמחות במגזרי המיעוטים, בשפתם ובתרבותם. פענוח פרשיות נעלמות, הכנת משפט אייכמן, איתור נהדרים במלחמת יום כיפור ועוד ועוד. ותמיד, אבל תמיד, חף מכל שיקול אישי. יהי זכרו ברוך. אריאלה והזמרים ישירו לנו שיר נוסף, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא? בבקשה. בחורף שם בין ערבות בוכיות
שילח על פני הנחל לדגה מקנה הסוף פרט לו עפיפון משה היה לאיש מגיבולי הערבות הבוכיות בתעסוקה בלבן המבצר האפורה בנה לו בית סנטרנית ומנהלת זמרי אנסמבל יהלום. תודה למיכאל טסלר, דודו שדות וירדנה דוד. ואני רוצה להודות ולציין שהם באו לאירוע הזה בהתנדבות. יושב כאן בינינו תת אלוף בדימוס יהודה דובדבני, שגדל לאורו של אביו הנעדר משה, זכרו לברכה, שהיה מפקד פלוגה בחטיבה 7 בקרב לטרון במלחמת השחרור. האבא של יהודה נהרג ונקבר כאלמוני. היחידה שאבא שלי הקים, יחידת איתן, היא שיתרה את אבא של דובדבני 50 שנה מאוחר יותר. בשיחות טלפון שקיימתי עם יהודה לאחרונה, התרשמתי מאוד מתעצומות הנפש, התובנות והמסרים שהוא לקח, קיבל מאביו הנעדר, אותו איבד כשהיה בן 3. יהודה הלך בעקבות אביו,
חי ופעל לפי הרף שהאבא הציב, מילא תפקידים רבים בצה"ל, מפקד גדוד 50, מפקד חטיבת הבקעה, מקים ומפקד חטיבת גבעתי המחודשת, מפקד עוצבת אדום, ראש מטה פיקוד דרום, נספח צה"ל בדרום אמריקה, ראש אגף הנוער והנחל, מקים המכינות והנחל החרדי, וכרגע הוא סיפר לי שמחר הוא מרצה למכינה שהנכד שלו הוא אחד מהחניכים שלה. הוא מתרגש ויהודה הוא גם בעל עיטור המופת מהקרבות בחווה הסינית. ועכשיו נשמע את סיפורך האישי המיוחד. בבקשה יהודה. זה בשביל ההקלטה. מה? זה אני שם לך רבי של ההקלטה. אתה לא חייב להיות צמוד למיקרופון, הוא מאוד חזק. ערב טוב. אפשר לפתוח בכל מיני צורות. אתה רוצה מיקרופון ביד? אני את המיקרופון. הוא מיקרופון היד? בסדר, אני... רגילים לשמוע אותי ככה. אפשר לפתוח בכל מיני צורות. נווה, את עושה מפעל אדיר, ואבא שלך הקים את המכינה, את היחידה הצבאית, שאחרי 50 שנה נתנה לי את אבא. אז תבינו שאני בפורום הזה... אמרתי, את היחידה הצבאית. אני אומר, ככה אני קיבלתי את האבא אחרי 50 שנה. אני אתן לכם את הסיפור האישי שלי, בזוויות שלי. אני לא חוקר. איפה? אתה מיחידת איתן. יופי. אז זה לא פשוט לי, אבל נתחיל ככה. אני לא יכול, אני חייב ללכת, אתם צריכים להבין את זה. היפראקטיבי, נו מה? זה הגיל. אנחנו מדברים על תאריך מאוד חשוב. מחר זה יום ירושלים. בשבוע הבא זה 75 שנה לקרב הראשון של חטיבה 7 בלטרון. 75 שנה. בשבילי אלה הם חיי. אז בואו נעבור כולנו איתי, ואנחנו מדברים על עמק איילון, אזור לטרון. אתם כולכם נוסעים לירושלים, רואים את הדגל הגדול מעל המשטרה. עמק איילון, פעם ראשונה במקורות אצלנו, כתוב בצורה ברורה, אבל כאן יושבים גם אנשי מודיעין, ואנחנו מתארחים באכסניה של המודיעין. אז תראו מה קורה, עם השלכות להיום, כולל השבוע שעבר. מגיעים בלועי סחבות ליהושע בבקעה, והוא חותם איתם על מסמך, יש הסכם, ומשקרים אותו, ומרמים אותו. באו מדרך רחוקה, בלועי סחבות, ויהושע חותם, וכתוצאה מזה הוא הולך למלחמה עם חמשת המלכים. ומה קורה במלחמה הזאת? בקצר. יהושע הולך, השמש בגב שלו, הוא עולה מהבקעה. והם מגיעים לאזור מעל עמק איילון,
ושם התרחש הקרב עם חמשת המלכים. יהושע, שהוא רגיל עם בני ישראל אחרי 40 שנה ללחימה בשטח פתוח, מול המלכים שרגילים לחומות, הכל הולך לו נהדר. אבל השמש ממשיכה לנוע בשמיים, והשמש מסנברת את הלוחמים, ויש שינוי. ואז יש את המשפט האלמותי. שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. זה מה שאנחנו יודעים פעם ראשונה על עמק הילון. יפה. אני קופץ כדי להכניס אתכם לעניינים. אני רוצה לדבר על יהודה מכבי. קפצנו, אתם איתי. יהודה מכבי, מודיעין. האבא, הוא ראש השבט, והוא מרביץ, הוא כהן, ויש לנו את כל הסיפור, ואנחנו מדברים כולנו, גם היום, חוגגים בחנוכה על הניסים ועל הנפלאות. ואני אומר, רגע, אתם לא מבינים שאנחנו חיים כולכם בתקופה שיש כאן יותר ניסים ויותר נפלאות מה שהיה בתקופה של חנוכה שאנחנו חוגגים? זה לא יאומן. אבל אני רוצה לנתח לכם את אחת הקרבות של יהודה מכבי בעמק הילון, שלדעתי הוא הקרב היפה ביותר. גילוי נאות, אני למדתי אותו גם באוניברסיטת תל אביב וגם בשטח. אני מגיע למרינס ואומרים לי, אוקיי, דובדבני, הגנרל מגיע, אומר לי, אתה תיתן הרצאה על גנרל אריק שרון, אתה עברת איתו פה, עברת איתו שם. אני אומר, בסדר, אבל אני זה אני, ואנגלית אני לא יודע, ויש דגל ישראל, ומביאים לי קונגרסמנים, ואני עולה לבמה, הברכיים בקושי נושאות אותי, ואני מסתכל, ואני שם את הכרזה, ואני אומר, גנרל יהודה מכבי. אז הוא, הגנרל, אומר, אחרי שהוא הזמין כל כך הרבה קונגרסמנים, הוא אומר לי, אתם כולל דודבני, דיברנו על גנרל שרון. אמרתי, בעם ישראל יש הרבה גנרלים טובים, אני רוצה הפעם לדבר על יהודה מכבי. מופז שמגיע, מופז, שר הביטחון, רמטכ"ל, שמגיע אחריי למרינס, הוא אומר לי, יהודה, מה? אני אומר לו, בוא, תעבור על קרב אמאוס של יהודה מכבי, כי הם יבקשו ממך עכשיו, לא את גנרל שרון, ירצו לדעת מה קרה באמת באמאוס. ובכן, בואו נסתכל רגע על המפה. אמאוס. מצפה זה מה שנקרא אזור של ירושלים, ירושלים כאן, לוד פה, מודיעין. אנחנו רואים את הציר לירושלים, זה הציר מלוד לירושלים. כשאומרים עולים לירושלים, הלוא לוד הייתה עיר והם רצינית עם הרבה חכמים. העלייה היא מלוד, והציר השני שאתם רואים כאן, זה הציר של כביש אחד שאנחנו נוסעים היום. ובכן, בקצרה, התקופה של היוונים, גורגיאס, גנרל רציני, אחרי שתי פעמיים שיהודה מצליח לדפוק אותם בכל מיני נקודות, אני לא חוזר, הוא מגיע לכאן, מרכז באזור לטרון, באזור אמאוס, מעל 20,000 חיילים עם פרשים וחועלה, ועם כל מיני סוחרים שמרגישים שיוכלו לקנות עבדים בירושלים, והוא מתכונן לעלות בציר אחד. ואז יהודה מכבי מרכז את כל הכוחות שלו במצפה. היום כשאתם נוסעים לירושלים, מצד מי שעולה מתל אביב, צד שמאל יש את המגדל הזה, נבי סמואל, שכולכם מכירים. זהו, זאת הנקודה. ואז יהודה מרכז את הכוחות. יהודה הוא לא הבחור, הוא מכבי, הוא מכבת.
הוא החזק בין האחים. ואז מה שקורה, אני רוצה רק משהו שחשוב לי להדגיש, כי אני פה הרבה זמן בתור מפקד בצנחנים, יצא לי לבחור מי יבוא לצנחנים. מתוך ארבע הייתי בוחר אחד. ולא, עד שלמדתי את זה, את הקטע הזה, לא בחרתי, אלא אם הוא אלוף ישראל בריצה, עם כושר, הוא יכול לסחוב את המאג, הוא יכול לסחוב את האלונקה. ומה אומר יהודה המכבי? הוא לוקח אברכים, הוא לוקח עובדי אדמה, לא לוחמים. אבל הוא עושה מיון. ותראו מה זה. הוא אומר, כל ערך לבב, כל הפחדנים, החוצה. כל מי שלא גמר לבנות בית, החוצה. כל מי שנולד לו בן, החוצה. על מה הוא מדבר? הוא מדבר לא על הכוח הפיזי, הוא מדבר על האמונה והכוח הנפשי. וכל מי שעבר, וכאן יושבים אנשים שעברו מלחמות, יודע שהדבר הכי חשוב זה הכוח הנפשי, הכוח האמונתי, שאתה מאמין בצדקת הדרך שלך. הוא אוסף 3,000 חבר'ה, ועכשיו מה שקורה. גורגיאס באמאוס מרגל את יהודה. יהודה מרגל את החבר'ה שלו. איך? מודיעין. זה לא יאומן. יש לגורגיאס את כל המתייבנים. יהודה מכיר את השטח, זה השטח שלו, והוא שולח תצפיות, ואז בלילה אחד, גורגיאס מחליט שהוא הולך לתקוף את יהודה. הולך בלילה על המפקדה העיקרית. משפט אחד נוסף, בתקופה הזאת יש לנו את הפלנקס. מה זה פלנקס? זה משהו כמו 100 חבר'ה, יחידה אחת, לכולם יש את המגינים, עם כידונים של 4-3 מטר, וכמו צו, זה זז לכל כיוון. זה טוב, נכון, וזה טוב, לשטח הפתוח. לשטח ההררי, הפלנקס לא עובד. ויהודה כל פעם עיקר אותו עד עכשיו, ונסוג. הוא מתחיל לנוע בלילה. ויהודה עושה כאן דבר אדיר, ולכן גם נתתי את זה במרינס, את ההרצאה הזאת, או את ההבנה של הקרב הזה. הוא שולח כאן, על השלוחות של המורדות, של הרי יהודה, הוא שולח כוחות קטנים, שמבעירים מדורות, לפידים, ומנפצים קדים. ומביאים להטעיה אדירה, שגורגיאס מרגיש שהנה הוא הולך לקחת אותם, אבל הם כל הזמן עולים למעלה ומושכים אותו לכיוון ירושלים, לכיוון מצפה. ויהודה, ברגע שהוא קיבל את ההודעה, תראו מה זה מודיעין, תראו מה זה קשר, זה לא פשוט. הוא נע ממצפה לאמאוס, ללטרון, והוא מרביץ 27 קילומטר עם 3,000 חבר'ה, ומגיע לעין חילו. עין חילו זה מעיין ליד לטרון, ששם כתוב שהוא משקה את כוחותיו, ובאשמורת אחרונה הוא מוריד את השומרים על הרכס, והוא עולה על המחנה היווני. הנושא של קדים, אש, זה מופיע כבר קודם, אצל גדעון. וכאן אותו דבר, הוא עומד מעל המחנה, מנפצים קדים, מדליקים את הלפידים והוא יורד עליהם. מי שמכיר את האזור, אחד הדברים שאני תמיד התפלאתי, איך יהודה שולט על הכוח. הם מתחילים לברוח לכיוון גזר, ויהודה מסובב את הכוחות שלו. אין שלל, אין כלום, הוא מתייצב כאן על השלוחה, מעל הטרון, לקבל את פני גורגיאס. גורגיאס מה אומר? מה כתוב? הוא מסובב את הסוס שלו, ורואה את האשן עולה, והוא מבין שיהודה ניצח אותו. זה קרב שרואים שם מודיעין, הטעיה, הרבה כוח תכנוני,
הרבה יכולת של עשייה, כי ללכת עם 3,000 זה חטיבה, 27 קילומטר בלילה בערוצים של הנה, זה לא פשוט. אני יכול להגיד לכם מניסיון. וזה, אנחנו מדברים לפני 2,000 פלוס שנה. אז זה קרב ומאוס, אחד הקרבות הכי רציניים שאני מכיר, עם תחבולות תעשה לך מלחמה, הנה, כאן זה בא לידי ביטוי. אני קופץ. אנחנו ב-48. יש לנו מדינה. יש לנו מדינה, ואני מחזיר את הנקודה העיקרית. הבריטים לא נותנים לנו להכניס לכאן, למדינת ישראל, לארץ ישראל, את העולים החדשים. מקימים מחנות בקפריסין, ברומא. ביישוב יש 600, כ-600 חבר'ה נמצאים לנו כאן. אנחנו מותקפים מכל הצדדים. הרמטכ"ל, תמונת המצב, חולה. ידין, סגן הרמטכ"ל, הוא הקודקוד, שאיתו בן גוריון מנהל את הדברים. ירושלים במצור, אין אוכל, אין מים, אין חלב לתינוקות. גוש עציון, העיר העתיקה, ולא רב, אני מדגיש, אני אומר את זה גם לרבנים הכי גדולים, לא רב מחליט ירושלים בכל מחיר. ירושלים בכל מחיר, זה מה שמחליט בן גוריון. בניגוד לדעתו של ידין ושל המטה הכללי. השיירות שעוברות נעצרות בבאב אל-ואד, בשער הגיא. לחימה אדירה עם נפגעים, ובן גוריון נשאר איתן. לטרון, זאת משטרת לטרון. האנגלים השאירו לנו שני סוגי משטרות. זאת הטייגר הגדולה, ומי שמכיר את המיקי מאוס הקטן בגוש עציון, בכל מיני מקומות שהם בכל אופן השאירו. אבל זאת המשטרה הגדולה. זה אבא. אבא משה דובדבני. הוא בא מפולין. הוא היה באיילת השחר, הוא עסק בדברים שעד היום אני לא יודע בשי, ברמת הגולן מול הסורים, כי הוא ידע את השטח בגלל שהוא היה רועה צאן באיילת השחר, והוא היה בתקופה הזאת, הוא היה כמובן בנוטרים, שלחו אותו להתאמן עם הצבא הבריטי, בהגנה, הוא היה מדריך בג'וארה של קורס הממ"מים, ותמונת המצב, אין לנו כוחות. ואז בן גוריון עם ידין מחליטים על הקמה של חטיבה 7. חטיבה 7, החטיבה של הימים, היא יצרה את הסורים ברמת הגולן ביום הכיפורים, קלני וכל החבר'ה, מקימים אותה עם מה? הפיקוד הוא פיקוד של החבר'ה שמגיעים מהצבא הבריטי. המח"ט, יש לו ניסיון של מ"פ. הקמן, חייבים להזכיר, נכון? הקמן זה הנשיא לשעבר ז"ל, חיים הרצוג. הבן שלו היום נשיא. הוא, יש לו ניסיון מודיעין, אני קראתי מה שכתוב כאן על הלוחות. כן, הוא בא מהצבא הבריטי עם ניסיון כבר. אבל לוקחים את כל מערך ההדרכה של צה"ל, עוצרים אותו, ואבא שהיה המדריך, הוא מקבל לפקד על פלוגת המעפילים. היחידות הנוספות, חלקן מתייצבות בחטיבה 7,
חלקם לא מתייצבות בחטיבה 7. שיהיה ברור, מי שהתייצב זה גדוד של אלכסנדרוני. עכשיו, מה שאני מספר, זה מה שמספר לי הרד של האבא. ואריק שרון. אז זה לא מה שכתוב אולי בכל הספרים, אלא אני אתן לכם את הנקודות שהם מסבירים לי. אבא מגיע לתל אביב, מוריד את המעפילים, שארית הפלטה, אלה שהאודים השנים, נשאר להם כלום, באים עם קיטבקים לבנים כאלה, חלק עוד נשאר אצלנו בבית, הוא מוריד אותם מהאוניות, בלי לשפות, רוסית, יידיש, צרפתית, איטלקית, כל מה שאתם רק רוצים, והוא מביא אותם לבקום. הוא מגייס אותם ולוקח אותם לנען. בנען ובחולדה הם עוברים שני מטווחים. 5 ימים הם בארץ ישראל, שארית הפלטה, לא יודעים איפה הם נמצאים בכלל. אחרי 5 ימים, אני שואל תמיד את החבר'ה בצנחנים, גבעתי, אני אומר להם, נו, אתם עוד מגרפים עם הרסר את הגינות שלכם, הם הולכים להילחם. וכאן נשאלת השאלה, ואני יוצר רגע, ואני מדגיש אותה, מי זה בן גוריון? שאומר להם, אתם תילחמו על ירושלים. מה הגדולה של ירושלים? מה הגדולה של ירושלים והחוזק של ירושלים, שארית הפלטה, שבאים, יורדים מהאונייה, מי זה משה דובדבני מבחינתם? לוקח אותם להילחם, והם יכול להיות שהם לא יחזרו בכלל. מה הכוח? מה מניע? ודווקא בימים האלה אני רוצה להדגיש את זה. מה מניע אותם? ואין ציוד. פעם ראשונה הולכים עם מדים והולכים עם דרגות של צה"ל. ומחליטים ללכת על לטרון. כאן אבא עוד עם הנוטרים. כמפקד שלהם, אתם רואים אותו כאן בלבוש הבהיר יותר, והולכים על הטרון. הרצוג, זל, הוא הקמן. לא מימינו ולא משמאלו, הוא לא יודע מה קורה. וכאן אני מתאר את השטח ואחר כך נמשיך. רואים את משטרת לטרון, משטרת לטרון, כאן עמק הילון, פה אנחנו רואים את מנזר השתקנים, פה אנחנו רואים את המבצר הצלבני, וכאן אתם רואים את עין חילו. 2000 שנה קודם, יהודה המכבי משקה פה את הכוחות שלו, ככה כתוב. וגבעה 314, זה נווה שלום של היום. אז זה השטח, ותראו מה הולך לקרות כאן. אבא מאמן אותם, את 5 ימים, בלי לשפות, ולא מבינים איך, ולא מבינים מה, וזה קשה מאוד, זה מסביר הרד של האבא, מונדק, ומתחילה לפי התוכנית, מתחילים את ההכנות למבצע בלטרון. אבל מה קורה? חושבים שכאן, במשטרה, יש פלוגה מינוס, עם 4 שריוניות. זה מה יודעים. זה מה לסקוב מסביר. ואז יש תכנון ללכת על האזור הזה של המנזר, של המבצר, ול-314. הכביש הישן לירושלים עובר כאן, ממש לרגליה, אני מקווה שאתם רואים טוב, העצים כאן, ונכנס בעין חילו לשער הגיא. מאחר וזאת היא התוכנית, תמיד יש שינוי,
ובכל מקום, תמיד אני אומר קודם כל מה קורה עם המודיעין, וכאן יושבים הרבה אנשים מהמודיעין, לא פשוט. אבל אני כל הזמן אדגיש את הנקודה, כי אני משווה את זה, או מראה לכם, 2000 שנה קודם, מה קורה ליהודה המכבי, איך הוא אוסף את המודיעין. וכאן, מה שקורה, הכל משתבש. במקום לתקוף בלילה, בגלל רכבים, אתם מכירים את זה, ותחזוקה וכל מה שקורה, מגיעים ליום. ימי חמסין, זה השבוע הבא, זה החמסינים שיש לנו היום ואתמול. חום אימים, והחבר'ה, העולים החדשים, מאיפה הם הגיעו? מאירופה, הם לא רגילים לחמסין הזה, מלא ברחשים. ואבא מקבל את הפקודה והוא מגיע לאזור הזה, ואז אני עובר עכשיו לאריק. אריק שרון, היה ראש הממשלה, היה שר הביטחון, היה מפקד שלנו והקים את ה-101. אז אני אגיד רק ככה. אריק, כל החיים שלי, הוא בא, היה לי יותר מדי מרדפים בביקה, עם יותר מדי סיפורים, אבל כל פעם הוא היה שם עליי את היד, הוא היה אומר לי, קמבץ, כל הכבוד. ואני הייתי מבסוט, יותר מצלש, אריק אומר לי, כל הכבוד, שם עליי את היד. ואני חוזר מדרום אמריקה, אומר לי, שמע, דודו ואני, בוא תסביר לי על החווה. מה זה עם הפרות שם, איך הם מגדלים? אני אומר לו, אריק, אני לא... בשביל זה קראת לי? אני לא בקיא בחוות, אני לא בעניין. ואז אני אומר לו, תקשיב, אתה קורא לי כל הזמן דובדבני, אבל אתה מבין מי אני? מה אני לא יודע? והתפלאתי, היה לו זיכרון ממש רציני. נתן את כל האירועים איפה שהיינו, ואני סגן מפקד הכוחות בביירות. והוא מגיע ויש דברים שלא מדברים, אבל עשיתי איתו כל מיני דברים, אומר, מה, הלכנו ככה, אבל עשינו ככה. אני אומר לו, לא, אבל את הדבר העיקרי אתה לא יודע. הוא אומר, מה אני לא יודע? אני אומר לו, אני הבן של משה. הוא התחיל לרעוד, והוא מסתובב אחורה לכספת, כאילו הוא חיכה לשיחה הזאת, ומוציא את המפה של הטרון. ואתם יודעים, היה לו קשר מאוד רציני עם לילי, עם אשתו. והוא מרים את הטלפון ואומר ללילי, לילי, יהודה הוא הבן של משה, פעם אחת. היא אומרת לו, אריק, תירגע, מכניסים כוס מים. והוא אומר למזכירה, אל תכנסי יותר, עכשיו תסגרי את הדלת. 3 פעמים הוא מתקשר ללילי, ולילי מרגיעה אותו. הוא אומר לי, איך זה לא ידעתי? איך לא אמרת לי? אמרתי לו, מה אתה רוצה? שבגלל האבא אתה תקדם אותי? אני עשי, הוא אומר לי, עכשיו אני מבין מה קורה. ולא אמרת לי בפעתי ישמעאלי המילה. אמרתי לו, לא, לא, נתת לי את המשימה, הייתי מבסוט שזאת המשימה הכי חשובה, ואמרת לך, אני אעשה אותה. ואריק מסביר לי. המקום שצילמתי את זה, זה מחנה המעצר של לטרון, שלשם האנגלים הביאו את המנהיגים שלנו ומשם שלחו אותם לאפריקה. ובכן, אנחנו מגיעים לכאן, ואריק אומר לי, אנחנו נמצאים פה ואנחנו מתחילים לנוע. הכל משתבש. ויהודה, יש לי מחלקה שהיא חבר'ה ותיקים של אלכסנדרוני, וכולם חבר'ה של פתח תקווה, אתה יודע את זה, וכפר מלל, כולם חבר'ה שלי. ואז הוא אומר לי, אני מתחיל לנוע. אני מתחיל לנוע, השטח הוא לא כמו שעכשיו ירוק. זה יבש, כל הקמה, כל התבועה, כל הקוצים, איך שמתחילים לנוע, הוא אומר, אז זזתי מכאן, אתה רואה את העץ הענף?
לשם אני הולך, וכאן מתחיל הערוץ של הוואדי, אנחנו הולכים כאן, אש נוראית. לא חיכינו לאש כזאת. מרגמות, ארטילריה, לא ידענו שקיים שם דבר כזה. עצור, הירדנים הכניסו לכאן על הגבעות, וכל האזור שאתם רואים כאן, שני גדודים, ועל הרכס כאן מרגמות וארטילריה. ואנחנו לא ידענו מזה. והוא אומר לי, אתה מבין איך שהתחילו הצורות הראשונים, מי שמכיר, מכיר, הכל מתחיל לבעור. כל השטח בוער, ואנחנו הולכים, ואני חוטף מכל האזור הזה של המנזר ושל המבצר כאן, אני חוטף אש, ואנחנו מגיעים עד לאזור הזה כאן. כאן. הוא מגיע עד הכביש, הכביש הישן. ואריק לוקח אותי ואומר לי, יהודה, שלא יצא לך אף פעם לתת את הפקודות שאני נתתי שם. ואני כמו תלמיד טוב עומד, שומע, והוא אומר לי, תקשיב, אני שם פה רתק, ממש כאן. ומתחילים לראות, ויש לי נפגעים, ואז אני חוטף צרור בבטן, ואני מתחיל לזחול לכיוון הערוץ כאן של הוואדי. ואני שומע איך הירדנים יורדים ועושים וידוי הריגה לחיילים שלי. ואז אני שומע אותם, אריק ידע ערבית, אני שומע אותם מדברים איך הם לוקחים את השעונים מהידיים של החבר'ה שלי. ויהודה, אני שומע את המקלע שנמצא פה ברעתק, פה. אני שומע אותו יורה. ואתה יודע מי זה? זה השכן שלי. אני יודע איך הוא יורה. אני מכיר את התזמון שלו, את הצרורות שלו, עד שהמקלע נדם. ואז נתנו את הפקודה. נתתי את הפקודה הכי קשה שיכולים לתת. איש, איש לנפשו. תבינו את המצב. חום אימים, ברחשים, פצועים, אש מכל הצדדים, והממם, ואשר לוי הממפי, נותנים את הפקודה איש, איש לנפשו. כל אחד שיציל את עצמו. אריק אומר לי, התחלתי לזחול באזור לפני העץ, אני פוגש עוד פצוע שלנו, ואני ממשיך לאזור העצים ולאזור הזה של האזור של מחנה המעצר, ושם מחלצים אותי. האבא אבא מגיע לאזור הזה כאן, 200 מטר עם הפלוגה שלו, ממזרח לעין חילו, קאט. 200 מטר ממערב, אריק. 200 מטר ממזרח, אבא. 2000 שנה קודם, כאן, יהודה מכבי משקה את הכוחות שלו. ועכשיו על מה נלחמים? ועם מי האבא נלחם? עם העולים החדשים. על מה הם נלחמים? מה מניע אותם? איזה נס זה ממצב של 6 מיליון שעכשיו נלחמים על הקמת המדינה? כן, כאן. על ירושלים. מה החוזק של ירושלים? מה מניע אותם? זה יישוב נווה שלום, גבעה 314. אבא הולך כאן, מימין, ומפה הוא יורד לעין חילו. יש שם הרבה נפגעים. יש צעקות בכל השפות. וחום אימים. זה מתאר לי מונדק, הרד של האבא.
והמצב הוא ממש קשה, אבל אבא ממשיך לנוע, הוא היה צריך לעבור את הכביש ולתפוס שם גבעה בשביל להבטח את השיירה. אז תבינו שבשלב הזה, שכאן הולכים וכאן נלחמים, צה"ל ומדינת ישראל הצעירה מכינים שיירה אדירה בתל אביב וברחובות שתעלה עם האספקה, כי אין חלב כבר לתינוקות, כי יש בעיה בעיר העתיקה. ואבא מכניס את הפצועים לתוך הכוכים, היום יש את העצים, ואז הוא נפגע ברגל אחת וברגל שנייה. הוא לא כל כך רצה לצגת. המגדים יושבים בכלל רחוק, במה שנקרא היום, אזור המחנה המעצר, ומי שמנהל זה הממפאים. בעצם, קדימה. ואז מונדק סוחב את אבא עם עוד כמה פצועים, עולים חזרה את כל המסלול הזה, אבא מנסה כאן לארגן את הכוחות מחדש, כי הוא היה המפקד הבכיר, ומכאן, בסביבות שתיים, הם יוצאים ומתחילים למשוך אותו לכיוון הזה. פה, לפני קיבוץ הראל, אבא מבקש להוריד אותו, הם מורידים אותו, והוא מבקש שיאספו את הפצועים סביבו. מונדק אוסף את הפצועים, ואז אבא אומר לו, הירדנים סוגרים עלינו, יש קטק שמגיע מבית שמש, שמפעיל את הארטילריה של הירדנים, ונופלות הפצצות עליהם, ויש עוד נפגעים. אבא אומר לו, תציל את עצמך. מונדק אומר לו, אני לא עוזב אותך, אבא היה אוטוריטה. ואבא אומר לו, פעם שנייה, יש לך אישה עם שני ילדים, תציל את עצמך. מונדק אומר לו, אני לא זז. אז מונדק אומר לו, גם לך יש אישה עם שני ילדים, אחותי ואני. מאחר והוא לא היה מוכן לזוז, אבא מוציא אקדח ושם לו ברקה. ואומר לו, אתה תציל את עצמך. ואז מונדק עוזב אותו, ואומר לי אחרי 50 שנה, יהודה, תבין, אבא מוישל היה, כשהוא נותן פקודה, צריכים לבצע אותה. אתה לא הכרת את האבא שלך. ואני ידעתי שהוא לא יהרוג אותי. אני ידעתי שהוא לא יירה בי. הוא רק לחץ עליי. השארתי לו מים, וזה מה שאנחנו יודעים. בשלב הבא, לא מוצאים את אבא. ואבא הוא המפקד הבכיר ביותר. הרב גורן זל מחפש אותו. במנזר השתקנים, בבית הכלא הירדני בירושלים, בקבר אחים, ולא מוצאים. בן גוריון לא נותן לנו אישור שאבא נהרג. משרד ביטחון אחר. וגם הבעיה של לטרון. ואנחנו בעצם לא יודעים. וככה אנחנו גדלים. ואז הרב גורן מקים את חלקת הנהדרים בהר הרצל. ואני כילד אומר לו, הרב, לכולם יש קבר, מה יהיה, למה לי אין קבר? אז הוא אומר לי, יהודה, אל תדאג, יום אחד גם לך יהיה קבר. ובחלקת הנהדרים יש לנו את האבן. ואני אומר לו, מה זה האבן? הוא אומר לי, יהודה, אתה תדבר עם האבא שלך ליד האבן, תקבל כוח. והאבן היא אבן. אני אומר לו, אבן. אבל ברבות הימים, האבן הופכת לי להיות
מקום שאני מדבר עם האבא. ולצערי הרב אני יוצא להרבה ביצועים, ואני מקבל כוח. והאבן והר הרצל הם בשבילנו הכל, כי אין לנו קבר, ויש סיפורים, ואנחנו מכירים את העצים הגדולים שיש בהר הרצל. זה הרב גורן היה מביא לאחותי ולי שנשתול, והיום תראו איך הם גבוהים וגדולים ויפים. אבא משאיר לי צוואה לא כתובה. ובצוואה הזאת יש את הכל לגביי, ואלה הם חיי. מפקדים הולכים קדימה, אני לא הייתי מוכן בשום סיפורים, לשום תחקיר, שיתחילו להסביר לי למה הוא לא קם להסתער, למה הוא לא ביצע את הפקודה. זה לא שינה לי, מפקדים הולכים קדימה. ותמיד אמרתי, חבר'ה, מגדעון אנחנו יודעים מה הוא אמר, ממני תראו וכן תעשו, יהושע עובר בראש המחנה, ואנחנו נלך קדימה. כולל אפילו בעיה עם רמטכ"ל שהיה לי באחד המרדפים, שהיה לנו נפגעים, מי ששמע בטוח על סטמפל, שהניף את הדגל על הכותל ואני מחלץ, אש נוראית, והרמטכ"ל מגיע ואומר, לא ילכו קדימה. אני בא למוישה וחצי שהיה סמח"ט, ז"ל, כן, היה רמטכ"ל, אני אומר לו, משה, מה הוא חושב, שאנחנו לא נלך קדימה? אז משה אומר לי, קמב"ץ, אל תדאג. הם יגידו מה שהם רוצים, ואנחנו נעשה מה שאנחנו חושבים. מפקדים הולכים קדימה. לא משאירים פצועים בשטח. אריק אומר לי, באותו מעמד, הוא אומר לי, יהודה, תקשיב, אני השארתי את החיילים שלי בשטח. האבא שלך נשאר עם החיילים בשטח. וכשאתה לומד שכאילו המאה ואחד הם המציאו לנו את הערך הזה, אז אני אומר לך כאן, עכשיו, איפה שאני עזבתי את החיילים, התשובה היא האבא שלך. הוא נותן את הערך לכל צהל. כי אני אחר כך המשכתי ונתתי את הדוגמה של האבא. אני הייתי כל כך מאושר, היה לי קשה לשמוע את כל הדברים, אבל הרגשתי התעלות אדירה. והדבר האחרון והקטן, הקטן והגדול מכולם, אהבת עם ישראל וארץ ישראל. ואנחנו יושבים היום עם כל הבעיות שיש לנו, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בואו נזכור כולם את העניין הזה, ויש לנו מדינה. זאת הצוואה של אבא, וכששאלים בצנחנים, מה הרוח, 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 וכשאומרים הרוח של גבעתי, ויש את ההמנון, אז זאת הרוח של גבעתי. ככה אני הקמתי אותם, עם כל הלחצים. כן, סוחבים פצועים. יצא לי לחלץ יותר מדי, חבר'ה, מפקדים, פקודים, אבל יש לך כוחות על שאתה לא יודע עליהם. אתה לא מודע. שואלים אותי, יהודה, איך סחבת שלושה בחווה הסינית? איך הוצאת אותם? אני לא יודע להסביר, אבל העובדה שאני הוצאתי אותם. אני סחבתי אותם 100 מטר. אז איך היה לי? ואני הייתי, שקלתי 48 קילו, ואני הייתי כפלמד ולא יכלתי להרים הרבה פצועים, ואתה מקבל כוחות שאתה הולך לביצוע שאתה לא יודע שיש לך אותם. כן, בלטרון הסכמתי שחטיבה 7 והשריון יבואו וישימו את האתר. ואחרי כמה זמן, מסתבר שהם לא שמו את כל החבר'ה של 48, כולל את האבא. אני אומר לקהלני, אתה מח"ט 7. אומר, יהודה, מה אתה תגיד לי עכשיו? אמרתי לו, קהלני, כל זמן
שאתה לא שולח לי, משפחות שקולות, אתה לא שולח לי הזמנה, משהו לא בסדר אצלכם. ואז הוסיפו את זה, היום בלטרון יש את העניין הזה, שגם החבר'ה של לטרון, עם חטיבה 7, מונצחים. כן, עם זה אני חי. ואני מקבל כוחות, ואני עושה הרבה דברים, ואני לא אדבר על עצמי. אני רק אגיד ככה. אני סגן של איציק מורדכי בחווה הסינית. אמנון ליפקין שחק, איציק הוא השר, ואמנון ליפקין שחק הוא הרמטכ"ל. אני הסגן שלו. אני סגן מפקד החטיבה שלו, והוא הסמח"ט של החטיבה בחווה הסינית. והם שואלים איך מורידים ממני את הלחצים. ואז אומרים ליחידת איתן לפתוח את התיק מחדש, בלי שאני יודע. ופתחו את התיק, ויחידת איתן עם הצוות, חלקם היה בא אליי לישיבות, והיה צריך להתמודד עם העצבים שלי, עם משימות, ולא אומר לי מילה שהם נמצאים במצב שאוטוטו הם הולכים למצוא את האבא. ואז קראו לי מהביקה, הייתי עם אריק שרון ואיציק מורדכי, אומר לי, תשב, איפה אחותך, איפה האמא שלך? אמרתי, קרה משהו לצ'יקו. צ'יקו הוא הבן של אחותי, היה מפקד אוגדה, מח"ט גולני, מח"ט אגוז, והוא היה אז מפקד אגוז, ואני עוד נתתי לו תדרוך בטלפון, מה אני חושב, איפה צריך להיות מקומו, בזירת המטענים בלבנון, כשהם פתחו את הצירים, והייתי בטוח שזה קרה משהו לצ'יקו, אמרתי לו, יאללה, איציק, דבר, תגיד. ואז הוא אמר לי, מצאנו את אבא. אני אגיד לכם דברים שזר לא יבין זאת אולי. אבל מהרגע הזה שיחידת איתן באה והסבירה לי, אני הלכתי כמו על עננים. אתה אומר, מה זה? זה קבורה ואתה שמח? כן. כן, אני הייתי מאושר. ואחרי 50 שנה, אני עמדתי בהר הרצל, ואמרתי לחבר'ה שם, אני רוצה פה את הקבר. אמרו לי, אי אפשר. אמרתי, פה אני רוצה את הקבר, כי מפה אני רואה את חלקת הנהדרים. ו... שמנו שם את הסימונים, והבאנו את האבא לקבורה אחרי 50 שנה. ולנו יש במשפחה קבר. ואנחנו אומרים כאן, והגעת לבנך, למשפחה, ללוחמים, לכל החבר'ה שמגיעים מחוץ לארץ ומגיעים לישראל הרבה, אני עומד ומדבר ומסביר, הקבר הוא בעלייה לקברי המנהיגים, קבר בודד, שמשם אני מסתכל בצפירה על חלקת הנהדרים. ואני לא רוצה יותר מדי להרחיב את הדיבור, אבל צריכים לזכור שזה לא מה שהיום, לא בתביעות, לא ביעדים, משרד ביטחון אחר, כן, לא היה לנו מה לאכול. אבל הכוח שאבא נתן לי, זה הכוח שהוליך אותי בכל המבצעים, בכל החילוצים, כי הרגשתי שהוא איתי, ושהייתי צריך, אז כן, הייתי מוריד את הכוח הזה. ואז אומרים,
אני לא אנושי, איך אני מסתער, איך אני מחלץ. כן, זה מה שאבא השאיר לי. אהבת עם ישראל וארץ ישראל. וכששואלים, יהודה, תגיד, מה דחף אותך להקים את הנחל החרדי? איך? למה? אני מדבר לפני 24 שנה. היום משכים את כל הוויכוח. אהבת עם ישראל וארץ ישראל. ואם יהיה לנו, אני מאמין באמונה שלמה שנתגבר על כל הבעיות. וזה מה שאבא משאיר לנו. ויחידת איתן שנתנה לי את האבא, עזר ויצמן היה נשיא ובא ללוויה ואמר לי, נו, עכשיו תירגע קצת. אז אמרתי לו, צריכים לאהוב את עם ישראל. יש לנו מדינה אחת, ואנחנו צריכים לשמור עליה. שילמנו מחיר אדיר. ואני אומר, מה שנבה פתחה, מחר המכינה של הנכד שלי מגיעה ללטרון, ושם אני אמור להרביץ להם את התורה, את הצבא. לסיום, משהו שאתם מכירים, ואני אבקש להצטרף, הזמרות והזמרים יכולים לבוא איתי לכאן. בואו, הנה, אתם רואים, אתה צריך להיות רגיל למקרים ותגובות. בואו, נו, מה הדבר? אל תעשו עם איזה עניין. בואו, בואו, נו, בואו. מה, אתם מפחדים ממני? אני כבר לא כזה. טוב, אני מבקש שיחד, אנחנו יחד עם יורם גאון בשיר שמסכם לנו בעצם את הדרך לירושלים, שמחר זה יום ירושלים. מצטרפים כולם. Let's go.
הבת שלי היא קצינה בצבא, סגן אלוף, היא זאת שבחרה את הכומתה הסגולה לגבעתי. היא זאת שבחרה את הכומתה הסגולה לגבעתי, הבת שלי. היא מביאה סבא של חייל שלה שרוצה לדבר איתי. והסבא אומר לי ככה, יהודה, אני חניך של האבא, אני הייתי קצין, היו שני קצינים במחלקה, אז, ואני מנווה שלום של היום, מ-314, אני זה שסרקתי את כל השטח. היה נורא, פצועים, צעקות, בכל השפות. המון ציוד זרוק. ואז אני מגיע ואני רואה את מוישל, את האבא. הוא שוכב, לידו יש פצועים, ואני אומר לו, מוישל, אני לוקח אותך. ומוישל אומר לי, לא, אתה תציל את עצמך, ואתה תשאיר אותי עם הפצועים. אני אומר לו, מוישל, אותך לא אשאיר כאן. אבא הוא לא עולה חדש, הוא האוטוריטה של ההגנה. ואז אבא שם לו עוד פעם אקדח, והוא עוזב אותו. עכשיו הנקודה העיקרית. הוא מסביר לי, אני הולך איזה 100-200 מטר אחרי האבא, אנחנו נסוגים, ואני רואה גופה. ואני נותן לגופה מכה עם הרגל. אין תגובה. אני אומר לו, קום, קום, הירדנים סוגרים אותנו. קום, אין תגובה. ואז אני נותן לו עוד מכה. אני אומר לו, קום, קום, אין תגובה. ואז אני אומר לו ביידיש, קום, קום, הירדנים סוגרים עלינו, הם יהרגו אותך. ואז הוא אומר לי, מהגופה נפתחות העיניים, הוא מסתכל אליי ואומר לי, אוי, חשבתי שאני באושוויץ. אלה היו הלוחמים. תודה. אתם מסכימים איתי שזה איש מדהים פה, עומד לצידי. אני הכרתי אותו רק טלפונית.
היום פעם ראשונה שאנחנו בעצם נפגשים, רציתי לגייס אותו לזום על הנהדרים, ואז אמר לי, בזום לא, תבואי לשטח עם כולם. אז אולי פעם כולנו נבוא איתך לשטח. בכל אופן, זה היה מדהים, יהודה, סיפור מרגש, אין מילים, כולם יסכימו. תגיד לחבר'ה תודה. הצוות שמצא זה הצוות הדרומי. חלק יושבים, תרים, יש פה ג'יבלי, ג'יבלי תרים את היד, יוקי. איפה יוקי המפקד, אחד המפקדים של איתן? אבל היה שלוש שפטת. כן, כן. אז כמובן, תודה ששיתפת אותנו בסיפור, בערכים, במסרים, ושיש לך עוד כוח להעביר אותם הלאה, לנכדים ובטח גם לנינים. אנחנו נצא עכשיו להפסקה. יש מישהו שרוצה להגיד משהו ליהודה? משהו אישי? פיני רוצה להגיד לך משהו, יהודה. חכה, בוא לפה. אל תצאו עוד, כי אני רוצה להגיד לכם מה הלאה, רק רגע. יהודה, תשמע, נעלה אמרה ש-29 שנה. פיני נדבק ממני, אל תתפלו. אני סתם מצוות. 29 שנה, יש לנו כאן הריסות. כל מה, פיני? לא שומעים. אני תגיד ש-29 שנה יש כאן הרצאות נהדרות, ערבים נהדרים, הרצאה כזאת, את לא שמעת. היום הוא נפגע אחרי 19 שנה בגבעת התחמושת. את ריגשת אותי בצורה לא מבינה. 55. אני כל כך הרגשת, אני ישבתי הארץ שלנו, ואנחנו תמיד נשאר בה מנוע. אמן. מרגש. אני רוצה להגיד לך, יהודה, שכשאתה סיפרת מה אבא עשה לפני, עם הקטע של המעפילים מארצות ערב, והעברה שלהם דרך הילד השחר, אבא שלי גם עסק בזה. יש לי הרגשה שאולי הם הכירו, כי הם עסקו בשמירה, ודברים שאתה סיפרת, זה מאוד דומה להיסטוריה של אבא שלי בראשית דרכו כאן, אחרי שהוא הגיע כמעפיל, ואני לא אתפלא, אז הכירו כולם את כולם, ובטח באותם מקצועות, עם השפה הערבית והשמירה. אז מי יודע, אולי סגרנו גם מעגל שנינו. אל תברח, וגם התזמורת, הנגנים והפסנתרנית, אל תברחו עדיין. אנחנו יוצאים להפסקת התרעננות קצרה. אל תחמיצו את הדובר הבא, אלוף משנה בדימוס פסח מלובני, פסח תרים את היד, קצין מודיעין רציני, בכיר, שולט בשפה, היסטוריון, חוקר, ידען וחרוץ, כתב ספרים שאני לא קונה אותם כי אין לי סיכוי לקרוא אותם, 900 עמוד, נכון? כל ספר על צבאות ערב, על הצבאות הירדנים וה... עיראקים וגם המצרים? עיראקים, סורים. אז מי שרוצה להחכים, אני מציעה לו מהר לקנות את לחפש את הספר הזה. האמנם. אתם רואים? כל מביני דבר ומתעניינים כבר כנראה לקחו את העותקים. בכל אופן, היום יספר לנו פסח דברים שלא שמענו כנראה עד היום, והוא גם אמר לי, נעמה, יש הפתעות. מה זה אומר? עכשיו כולם מציינים 50 שנה למלחמת יום כיפור. פסח יספר לנו את הנקודת ראות הערבית והסובייטית לגבי יום כיפור, מה הם ידעו, מה הם חשבו, מה, כל מה שבצד ההוא שאנחנו כנראה לא ידענו ולא הבנו, ופסח עבר על החומרים שלהם בשפה המקורית, והוא יעדכן אותנו
בדברים חדשים לחלוטין. אז הפסקה קטנה, תוכלו לשתות, שירותים וחבריים. אז עומד כאן עכשיו על הבמה אלוף משנה בדימוס פסח מלובני, שפיני ואני ויוחי ונועם ועוד כמה חבר'ה שיושבים פה מכירים עוד מהשירות הצבאי. פסח עשה מאז כברת דרך רצינית מאוד, השתפר בשפה הערבית, שזה כמו שפת אם בשבילו, שרת בתחומי האיסוף והמחקר באמן ובמוסד. פסח הוא היסטוריון וחוקר היסטוריה צבאית. כמו שאמרתי כבר, הוא כתב כמה ספרים עקיפים מאוד על צבא עיראק ומלחמותיו, צבא סוריה ומלחמותיו, המעורבות הסובייטית באזור, מלחמת יום כיפור בחזית הסורית ועוד. אז פסח, בבקשה. ערב טוב. אני קודם כל שמח להיות פה. תודה ל... נב ופיני שהזמינו אותי להרצות לפניכם היום, ולכבוד לי כמובן, וגם ההרצאה ששמענו מיהודה מאוד מרגשת ואישית וכולי. לפני שבאתי לפה ככה רציתי קצת לקבל יותר מושג מי זה היה שלמה בן אלקנה, ואז גיליתי להפתעתי שיש כמה דברים שמשותפים לשנינו. קודם כל, מקום הלידה, הוא נולד ברוסיה, כמו שהבנתי, או יותר נכון באוקראינה. לא שומעים אותך. הוא נולד ברוסיה, או מה שהיום זה אוקראינה, וגם אני בא משם, אבל מהרבה יותר בפנים, סיביר. הוא עבר אחר כך מהמשפחה לווינה וגדל שם בילדותו. ואני והוריי התגלגלנו למחנות פליטים כמנטוי עקורים בגרמניה כמה שנים טובות עד שעלינו לארץ. בארץ הוא פעל במשימות מודיעין בסוריה ובצפון ישראל, זה גם מה שקרה איתי, שבתקופת מלחמת התשה הייתי בצפון ועסקתי לא רק בסוריה אלא בכל הריבים של הצפון, אם זה העיראקים, הלבנונים, הפלסטינים וגם הירדנים. וחוקר תעלומות היסטוריות, זה פחות או יותר מה שגם אני עושה עם הנושאים האלה שנאווה דיברה עליהם, עם ההיסטוריה של הצבאות הערבים באזור והמלחמות שהיו פה, ומוצא דברים מעניינים גם, שלא ידענו. וכמובן גם הוא וגם אני פרסמנו ספרים ומאמרים שמתבססים על המידע ועל הידע שאנחנו צוברים ומוצאים. אנחנו השנה חוגגים במרכאות, מציינים את מלחמת יום הכיפורים מנקודת שהייתה באוקטובר 73, מלחמה נוראית שנפלה עלינו, אפשר להגיד בהפתעה על העם, על המדינה בהפתעה, על אנשי המודיעין, חלקם כן וחלקם פחות. אני הייתי אז יחד עם פיני, נאווה וכל החברים אחרים שנמצאים פה ביחידה שהיום זה 8200, אז היה 848, ועסקתי בכל הנושא הזה שנקרא התראה וכל הדיווחים שהיחידה העבירה מהמקורות שהיא אספה לצרכנים השונים. אני בעיקר עבדתי מול הקריה, מול המטכ"ל, אבל לא רק, גם מול הבסיסים השונים, גם בצפון וגם בדרום, ומהם קיבלתי את הדיווחים הראשונים על פרוץ המלחמה בשעה 2, דבר שבאמת היה הפתעה מוחצת לכולם, כי כולם חיכו כמובן לערב. ודיווחתי את זה למפקד היחידה שבדיוק ישב עם הקצינים הבכירים ביחידה בדיון של איך נערכים, איך היחידה צריכה להיערך לקראת המלחמה בערב. אז תארו לכם את הסיטואציה. המקורות שלי הם מגוונים, הם בעיקר, אני כמעט לא נוגע במקורות ישראליים כי אני לא אמצא שם, אני מכיר את החומרים עוד מאז, אני לא אמצא שם את מה שאני מחפש, את הדברים החדשים. ובחמישים שנה האחרונות אני יכול לומר לכם שהרבה מאוד דברים נחשפו על ידי הצד השני, מכל מיני סיבות, כולל סיבות אישיות של אנשים שמגיעים גם לגיל, שהם רוצים להשאיר משהו אחריהם. וזה מתחיל מאחד כמו הנשיא מובארק, ונגמר באחרוני הקצינים בצבא המצרי והסורי, והמון בתחום הרוסי, יועצים שהיו פה ופעלו ונלחמו. במצרים למשל יש לנו את ספרי סאדאת, שר המלחמה,
היועץ לביטחון לאומי חפז ישמעיל, הרמטכ"ל שזלי, ראש אגף המבצעים, גם השיא, ראש המודיעין הצבאי, מפקדי הארמיות, מפקדי חיל האוויר וחיל הים, מפקדי החילות העיקריים והיסטוריונים בכירים למיניהם, כולל מסמכי שלל, נאומים, רעיונות, מאמרים, כמה, איך אומרים? זה לא נגמר. בסוריה יש פחות, הסורים כתבו ופרסמו פחות, הייתה גם, מסתבר, מצאנו מסמך בשלג, שאסד חתום עליו, שנתן הוראה לא לכתוב בכלל על המלחמה הזאת, מסיבות שלו. אבל בכל זאת, הם הוציאו יותר טוב מהמצרים את ההיסטוריה הרשמית שלהם, שהולכת מ-1916, שפייסל יצא למסע לסלק את האוטומנים מערב הסעודית, ירדן, סוריה, אצטרה, ועד 2001 יש את החמישה כרכים של מוסטפא טלאס, שמתייחסים להיסטוריה האישית שלו, אבל בתוך זה כמובן יש את ההיסטוריה של הצבא, יש כמות קטנה מאוד של מפקדים שכתבו את הזיכרונות שלהם, יש מסמכים סורים, סיפור מדהים, קצינים סורים שיצאו לברית המועצות לקורסים, להדרכה, היו צריכים לכתוב שם עבודות, והם הביאו מהבית מסמכים, והמסמכים נשארו במוסקבה או באקדמיות, והיה איזה רוסי אחד שהייתה לו נגישות, אז הלך ואסף אותם ופרסם אותם באיזשהו ספר שהצלחתי להגיע אליו. אז יש גם את זה. ומסמכי שלל בעצמם, יש כמובן את הזיכרונות של כל היועצים האלה למיניהם וכולי, ודברים מאוד מעניינים שם, איך הם מתארים בעיקר את הסורים במלחמה, ומה הסורים עשו טוב ומה הם עשו פחות טוב, שזה הרוב. וכמובן גם נאומים של אסד, רעיונות שלו, של טלס ושל אחרים, מאמרים, היסטוריונים וכולי. וגם של האחרים, ואני לא אפרט פה, אבל יש את העיראקים, הירדנים, הפלסטינים, הסעודים, אפילו האיראנים. מצאתי ספר שכתב שר החצר של השח, שמספר איך איראן התנהגה בתקופת המלחמה מול האמריקאים, מול הרוסים, מול העיראקים וכולי. צפון אפריקה גם כן כתבו ממרוקו ועד לוב, ובדרך גם אלג'יריה וטוניסיה ששלחו כוחות כולם. וחומרים גם אצל האמריקאים, כמו הספרים של קיסינג'ר וכולי. עד כמה זה אמין? אז אני, אחר כך אני אתייחס לזה. וחלק גדול, כמו שאמרתי, כתבתי בפרסומים שלי, החל מהספר של 40 שנה אחרי שיצא ביוזמתו של אברהם זוהר, שהוא היסטוריון של מחלקת היסטוריה בצה"ל, פרסמתי פה חומרים גם על המצרים וגם על הסורים. הספר על הצבא הסורי, שמבוסס על המקורות שסיפרתי, הספר על הצבא העיראקי, שכתבתי אותו אחרי שראיתי מה האמריקאים פרסמו אחרי מלחמת המפרץ, שהיה להם למעלה מ-80,000 שבויים, כולל כמה גנרלים חשובים, והמון מסמכים, מיליונים של מסמכים, ולא ידעו מול מי הם נלחמו בכלל, ואחר כך אמרו לי, הייתי בוושינגטון, נפגשתי, שזה, איך אומרים, קיבלו מטרה, הורידו פצצה ונגמר הסיפור. ספר על המעורבות הסובייטית בתקופת ברית המועצות, עבודת מחקר נקודתית על הפעלת הקומנדו הסורי במלחמת יום הכיפורים, שיצא גם בברית וגם באנגלית, והספר האחרון, שהוא מכסה את כל הסיפור הזה, רק על מלחמת יום הכיפורים, שהם קראו לה מלחמת השחרור, חרב אל-תחריר, בחזית הסורית, אבל יש פה גם הרבה מאוד בתיאום ובשיתוף הפעולה עם המצרים ואחרים. ופה עבודה שעשה תת-אלוף עמוס גלבוע, זיכרונו לברכה, על ידיעת הזהב, שלי היה חלק בה, שהופצה ב-5 לאוקטובר לקריה, למטכ"ל, נקלטה ב-8200 כמובן, על זה שהפינוי של המשפחות הסובייטיות הוא בגלל שמצרים וסוריה עומדות לצאת למלחמה בקרוב. ידיעה שראש אמן לא נתן לכתוב עליה, וגם לא העביר אותה למי שצריך, לא לשר ביטחון ולא לרמטכ"ל, רק למחרת בשיב הבוקר הוא סיפר עליה. הוא החליט שהיא לא ראויה. טוב, מלחמת יום הכיפורים הייתה יוזמה ערבית ראשונה מאז 48. האדריכל שלה, סאדאת, נשיא מצרים, האיש שזלזלו פה, גם פה, גם בארצות הברית וגם במקומות אחרים, אמרו, מי זה הפלח הזה בכלל, מה הוא יעשה, הוא לא יישאר הרבה זמן בתפקיד וכולי, הוא זה שהצליח להונות את כל מי שהוא התעסק איתו. אם זה היו האויבים שלו מבית, שהפתיע אותם במאי 71 והעיף את כולם לכלא, אם זה החברים השותפים הסורים שלו שיצאו למלחמה, שאחרי זה אמרו שהוא הבוגד, במיוחד שהוא עוד בא לירושלים לעשות שלום, אם זה הידידים הסובייטים שלו,
שבאופן מפתיע סילק אותם ביולי 72 ממצרים, אמר להם תודה רבה, לכו הביתה, לא צריך אתכם יותר, ואם זה כמובן אנחנו והאמריקאים. המלחמה הזאת, ואני מדגיש את זה, הייתה מלחמה מוגבלת מבחינת התכנון והעשייה הערבית. לא חורבן בית שלישי, כפי שדיין התבטא בשביל החודש. היא הייתה מלחמה אזורית, אבל היא כמעט הביאה גם למלחמת עולם, לאימות מעצמה אמריקאים, הכריזו על כוננות גרעינית. המטרה שלה הייתה אחת ויחידה, החזרת השטחים שנכבשו על ידי צה"ל ב-67, ולהחזיר את הכבוד שנפגע במלחמה של 67, בעיקר לחילות האוויר, ותכף תשמעו גם סיפור איך המצרים עשו את זה. ולזה מוסיפים, ניפוץ אגדת הצבא הבלתי מנוצח, צה"ל, והמודיעין שיודע הכל, וערעור תפיסת הביטחון הישראלית והשבת הזכויות לעם הפלסטיני. שאת הפלסטינים תמיד רשמו בסוף, לא פספסו אף פעם, למרות שלא התכוונו לשום דבר ולא עשו כמעט שום דבר לטובת העניין הזה. מי שהשתתף במלחמה זה ברור, מצרים, סוריה, כוחות פלסטינים שהרבה לא יודעים שהם לקחו חלק גם בסוריה וגם במצרים, כוחות משלוח שהגיעו ממדינות ערב השונות, בראשם העיראקים, שלחו כוח אדיר בסדר גודל של כמעט גייס, וגם ממדינות שאינן ערביות, רבותיי. פקיסטן שלחה טייסים לסוריה, למצרים, ויכול להיות שגם כוח קרקעי. קובה שלחה טנקיסטים וגם טייסים, ואפילו צפון קוריאה שלחה טייסים למצרים. והרוסים עצמם ששלחו כוחות, היו להם כוחות בסוריה, שעזרו לסורים כבר מתחילת המלחמה, ובמהלך המלחמה חששו שקריר עומד ליפול, שלחו שם צוותים עבור טילי SA-6. בזירה הבינלאומית המצב הוא ברור, האמריקאים תומכים בנו, ומנגד הסובייטים תומכים בערבים, וכל זה כאשר בשטח, מבחינתם, ביחסים, מתפתחים יחסים שאמורים להוביל למהלכי הפשרה הדטנט. אנחנו מתחילים מיד אחרי מלחמת ששת הימים, שהיא זו שמכתיבה את מה שקורה, התבוסה או הנקסה, כמו שהם קוראים לזה עד היום, וכמובן המלחמה הקרה. העולם הערבי לאחר המלחמה רוצה לנקום, והוא מתכנס לוועידת פסגה בחרטום כבר באוגוסט, סוף אוגוסט, ומקבל מה שאנחנו קוראים שלושת הלאווים, לא הכרה בישראל, לא שלום ולא משא ומתן. מי שמוביל כמובן זה נאצר, מנהיג העולם הערבי, אבל גם אסד בסוריה, כי הוא עדיין פה שר ההגנה הסורי, ובו תולים את עיקר האשם על אובדן הגולן. ותכף תראו גם איזה קריקטורה הם עשו לטובת העניין הזה. אתם יכולים לראות פה את הדמויות העיקריות שרלוונטיות לעניין. מה שרץ בשטח, הסיסמה, מה שנלקח בכוח, יוחזר בכוח, ויש מוטיבציה רבה מאוד להגיע לזה. ושלב ראשון שמתחילים אחרי המלחמה ההיא, זה שיקום הצבאות שנפגעו בה, בעיקר המצרים, אבל גם הסורים, וכל זה בסיוע סובייטי. ומתחילה גם לפרוח השותפות בין שתי המדינות האלה, שאליה מצטרפת גם לוב, קדאפי, לקראת מלחמה משותפת. מפיקים את הלקחים של 67 ומיישמים אותם בתכנון ובהכנות לקראת המלחמה החדשה, בתרגילים, באימונים ובכלל בתפיסה. שהמלחמה הבאה תהיה מלחמה בשתי החזיתות במקביל. כי הם הבינו מששת הימים, אנחנו קוראים לזה ששת הימים, אבל אצלם, אצל כל אחד מהם זה היה פחות. המצרים אחרי יומיים כבר נתנו פקודת נסיגה מסיני. הירדנים אחרי יום וחצי, והסורים גם כן יום וחצי והגולן הלך. שהשקיעו בו 20 שנה של מאמץ להגן עליו. אז קודם כל במקביל, כי צהל לא יוכל לפעול לבד רק מול חזית אחד, אלא יצטרך לפצל את הכוחות שלו. גם חיל האוויר, במיוחד חיל האוויר, אבל גם כוחות קרקע. ההתמודדות מול חיל האוויר הישראלי, שהוא האיום המוביל, יעשה בעיקר באמצעות מכשיר חדש, שזה טילי הקרקע האוויר שהרוסים התחילו לספק להם. והתחילו להקים מערכי הגנה אווירית, שמבוססים בעיקר על הסוללות של טילי הקרקע האוויר, גם במצרים וגם בסוריה. במצרים קוראים לזה הזרוע הערבית. מול השריון, זה יהיה באמצעות אמצעי הנונטט שהם קיבלו, הסאגרים וה-RPG וכל אחרים, אבל גם בטנקים. התפיסה של השריון, ואני אעמוד על זה אחר כך גם, בעיקר במצרים, אבל גם בסוריה, עדיין לא הייתה מפותחת כמו שהייתה בצהל. השריון היה בעיקר אמצעי לסייע לחיר. והוא היה ביחידות חיר בעיקר, בחטיבת חיר, למשל היה גדוד טנקים וכל זה, אבל המשימה שלו הייתה לסייע לחיר, ולא ככוח מוביל בהתקפה. וכמובן צריך להשיג הפתעה בכל הרמות, כולל על ידי מהלכי הונאה. סאדאת רוצה פתרון מדיני, הוא לא רוצה מלחמה. אבל כל הפניות שלו, בדרכים האלה ואחרות שהוא מעביר אלינו,
הוא נתקל בסירוב מוחלט מצד ההנהגה פה, גולדה, דיין ואחרים. ולכן הוא נאלץ להגיע בסופו של דבר למסקנה, וגם האמריקאים, שהוא שולח את היועץ לביטחון לאומי שלו, חאפז אסמאעיל, לפגישות עם ניקסון וקיסינג'ר ב-73 פעמיים, עם קיסינג'ר, הוא מגיע למסקנה שהאמריקאים כרגע לא יפתרו לו את הבעיה, והוא צריך לעשות משהו אחר דרסטי, והוא כבר מתחיל לדבר על זה מאפריל, אפשר להגיד, 73, שהוא צריך לעשות זעזוע באזור, כדי שאפשר יהיה להתחיל לנהל את העסק אחר כך כמו שהוא רוצה. סאדאת, בניגוד לנאצר, רוצה בכלל להתקרב למערב, רוצה להתנתק מהרוסים. הוא בא לאוריינטציה מערבית ולגוש המערבי, וזה חשוב מאוד ומשמעותי מאוד גם בהמשך, כי יש לו ראייה אחרת לגמרי, והיא, לדעתי, בראייה שלו, נכונה לגמרי. והוא מבצע לצורך העניין הזה שלושה מהלכים חשובים מאוד. קודם כל, במאי 71, כבר הזכרתי את זה, מסלק את כל הצמרת הפוסט-סובייטית ממצרים, את אלי סברי, שהיה הסגן שלו, וחבורתו, את שר המלחמה פרזי, גם זורק אותם לכלא, וממנה אישים בעלי נטייה למערב, כמו סדק, שמינה אותו לשר המלחמה במקום פרזי. כולם סוכנים של הסובייטים, זה מה שהוא אומר, כותב. אחר כך הוא יוצר קשר חשאי ישיר עם קיסינג'ר ב-71, באמצעות המודיעין שלו וה-CIA, עד אז הקשר התנהל באמצעות הסעודים, בעיקר כמאל אדהם שהיה ראש המודיעין הסעודי וחבר טוב של מכירינו אשרף מרואן, הקשר הלך דרכו. וב-72, אמרתי ביולי 72, מסלק את הכוחות האוויריים הסובייטיים מצרים קודם כל כדי שלא יפריעו לו לנהל את ההכנות לקראת המלחמה ולא ידליפו שום דבר ממה שקורה, וב' כדי, נקרא לזה, להעניש אותם או לתת להם איתות מאוד חזק, שמעכבים כל מיני דרישות שלו לנשק, בעיקר נשק ארוך טווח, סקאדים, מיגים יותר מתקדמים ועוד כל מיני דברים, כי הוא צריך את זה לטובת המלחמה. מתחילה להתפתח, בעקבות מידע שאנחנו מקבלים מהצד, מהכיוון ההוא, פה קונצפציה בצמרת המודיעינית וגם בצהל ודיין וכולי, שבלי הנשק ארוך הטווח הזה, המצרים לא יצאו למלחמה. ואם המצרים לא יצאו למלחמה, הסורים לבדם בוודאי שלא יצאו. והקונצפציה הזאת מלווה אותנו, אותם, עד בוקר השישי לאוקטובר 73, רבותיי. גם כשיש כבר מידע שבאותו יום בשבת תיפתח המלחמה בערב, כמו שנאמר, עדיין חושבים, יש פה כאלה שחושבים שהסבירות לזה היא נמוכה מנמוכה. סאדאת מודע למגבלות הכוח המצרי, והוא יודע שהוא לא יכול לכבוש את כל סיני, רעיון שנאצר חלם עליו מההתחלה, לעבור לצד השני ולרוץ עד הגבול הבינלאומי, ואולי אפילו מעבר לזה. סאדאת מודע גם לנזק שגרמו הפצצות חיל האוויר והתקיפות בעומק מלחמת התשה, זה טראומה שמלווה אותו. הוא לא רוצה לחזור על זה והוא לא רוצה לשלם על זה בהרס מצרים, ובנוסף, דבר שפה לא שמו לב, שהוא חשש מהאפשרות שאם הוא יעשה מהלך, הוא והסורים יעשו מהלך שבישראל יתפס כמסוכן, ישראל עשויה להשתמש במה שנאמר בנשק הגרעיני שברשותה לפי המקורות איזה שאתם רוצים. לכן הוא רוצה מלחמה מוגבלת, בערבית חרב מחדודה, הוא רוצה להניע תהליך ולא לעשות סתם מלחמה, ויש לו כמובן את היכולות, ושחרור האדמה, הוא אומר את זה, מישהו מנה שר המלחמה, אחמד אסמאעיל עלי, כותב לו דוח ואומר לו, נעשה את זה בשלבים, לא צריך הכל בבת אחד. הוא כבר עוד מהתקופה שנאצר היה נשיא, מדבר על המלחמה המוגבלת, והוא אומר גם לנאצר וגם לרוסים וגם לאחרים, אני רוצה שתעזרו לי להשיג אינץ' אחד בגדה המזרחית של התעלה. את השאר אני כבר עושה לבד. הוא שולח מברקים לכל מיני מנהיגים שהם ידידים שלנו, הוא מעביר להם את המסר. אני לא יודע מה המברקים האלה בכלל הגיעו לפה ומישהו יודע מהם. אם זה האיראנים, אם זה אפילו מול המוסטפה אל-ברזני הקורדי קיבל ממנו מברק, יש לי את המברק. שר המלחמה החדש, עלי, אומר לו, כותב לו בדוח, אנחנו לא יכולים ללכת למבצע צבאי גדול. אפשר לצאת למבצע שחרור סיני בשלבים. נצלח את התעלה, נתגבר על סולת האפר, נחזיק בחלק מהקרקע ונפתח מסע ומתן. אין מילה על המעברים. כל התיאוריות שהוא מתכוון להגיע למעברים, הנה יש להם פה את התשובה. לא היה ולא נברא, אבל זה היה סוד שמור ביותר שרק בצמרת, שלושה, ידעו עליו. גם השיא, ראש אגב המבצעים, לא ידע מזה בכלל, ובתשיעי לחודש הוא מגיע לשר המלחמה ואומר לו, אדוני השר, למה אנחנו לא מתקדמים? היהודים בורחים. והוא לא יודע איך לצאת ממנו.
אחמד ישמעאל גם כן אומר לחפז ישמעאל, היועץ לביטחון לאומי, שהוא לא מתכוון להתקדם למעברים, והוא אומר, העומק ההתקדמות נקבע על ידי סדאט ל-10 עד 12 קילומטר. בואו נעבור עכשיו לסוריה. אסד רוצה בכל מאודו להחזיר את הגולן. אתם רואים את הקריקטורה פה למטה? זה מה שכתבו עליו, שהוא לקח את הכסף וברח. איך אומרים? הפקיר את הגולן ליהודים. השקיעו פה למעלה מ-20 שנה כדי לשמור על חלקת האדמה הטובה הזאת, וביום וחצי אסד איבד אותה. והוא היחידי שהאשם. ופה הייתה התגוששות אדירה בתוך סוריה, בינו לבין הערבים שלו, שזה היה גם הרמטכ"ל שהיה בששת הימים, סוידני, וגם מי שהיה ראש הפלג האזרחי במפלגה, שכחתי את שמה. מה? טוב, לא חשוב, אני אזכר. סלאח ג'דיד. מחר את הגולן הציונים. פלאס מספר באחד הרעיונות המאוחרים יותר, אסד חלם ביום ובלילה על המלחמה שתחזיר לערבים את כבודם ותהילתם. מאז שתפס את השלטון במדינה בתנועת התיקונים בנובמבר 70, כשהוא העיף את כל אלה גם כן לכלא, פעל במרץ רב להשיב לסוריה את מה שאיבד במלחמת התבוסה ב-67. רבותיי, 71% מתקציב המדינה, הוא מספר לנו, היו רק לטובת המאמץ הזה. זה דבר בלתי נתפס בכלל, שכל המאמץ הכלכלי הלך לטובת העניין הזה. אסד בנה את הצבא הסורי החדש והכין אותו לקראת המלחמה, שזה היה מהלך היסטורי מבחינתם, מתוך הנחה שהוא הסתיים בניצחון גדול עבור האומה הערבית והעם הסורי בפרט. בראייתו, שחרור השטחים הכבושים הייתה משימה בעדיפות עליונה בסוריה. ולזה הוא סחף את כל העם לטובתו. הוא אפילו ניסה לצרף את ירדן, את המלך חוסיין, שלח אליו את מוסטפא טלאס וצ'יהאבי, שהיה אז ראש המודיעין, כדי לשכנע אותו לפתוח חזית חדשה. הוא אומר לו, תראה, ליהודים לא נשאר הרבה כוחות מולכם, וזה הזמן שתחזירו לעצמכם גם את האגדה וגם את ירושלים. וחוסיין מסרב לו. הוא רוצה פשוט כמה שפחות כוחות צהל יהיו מול החזית הסורית. ואצלנו, כמו שאמרתי, מתפתחת קונספציה שלמצרים אין יכולות לצאת ובלי סוריה, ובלי מצרים יש סוריה גם לא תצא. תמיד, מה שמעניין הוא, אם בוחנים את העניין הזה, אצלנו בחרו תמיד את האופציה הלא נכונה. במקרה הזה גם כן. סאדאת ואסד, למרות שאין להם את זה, החליטו בכל זאת לצאת למלחמה מוגבלת ולוותר על היכולות לתקוף בעומק ישראל באמצעות מפציצים וכו' וכו'. ומתחיל שיקום הצבאות במקביל לכל התהליכים האלה, מתחיל להגיע נשק רב ואיתו גם הרבה מאוד מומחים ויועצים מברית המועצות, ומתחילים להקים מחדש את העוצבות ועוצבות חדשות ונשק חדש ואמצעים חדשים שלא היו לפני כן, כמו למשל שהזכרתי את ההגנה האווירית, אמצעי צליחה וגישור, נונטט, מה שאתם רוצים, מה שאתם לא רוצים. וכמובן גם שיקום מורלי של הצבאות, כי שני הצבאות האלה אחרי ששת הימים היו במצב מורלי מאוד נמוך. צריך להקים מערכי הגנה חדשים, אל תשכחו שסיני נכבשה והצבא המצרי ברח לצד השני ואין לו שם שום מערכת הגנה. והם חוששים גם שאנחנו ננצל את ההזדמנות ונעבור גם לצד השני וניסע בואכה קהיר, לא, זה לא רחוק. ומתחילים לעבוד שם במרץ רב. הרמטכ"ל הסובייטי, זכרוב באותו זמן, יושב במצרים חודש ימים, הוא עזב את כל מה שיש לו ברוסיה, כדי לפקח על זה שהצבא המצרי מתארגן נכון ובונה נכון את המערכי ההגנה שלו, ומשקם את בסיסי חיל האוויר שלו ואת הכל. ואותו דבר גם קורה בסוריה. היועצים נמצאים בכל מקום, מרמת הגדוד וצפונה, יועצים, מה שנקרא, הם אלה שמובילים את הכל. וכמובן מערך הדרכה מקבל תגבור, מגבירים את האימונים ותרגילים, וזה הופך להיות בית חרושת לאימונים. ומה שחשוב הוא ששני הצבאות האלה, מאז מלחמת העצמאות, היו בקונצפציה הגנתית. ואחד המעשים שהם עושים, גם המצרים וגם הסורים, זה להעביר את הצבאות האלה מתפיסת הגנה לתפיסה של התקפה. כלומר, שהם יתחילו להסתכל על הדברים בצורה שונה. שיתוף הפעולה התחיל ברצינות בעיקר לאחר שאחמד ישמעאל עלי מונה לשר המלחמה בסוף 72 ומונה אחר כך למפקד כללי של שני הצבאות בתחילת 73. התחילה סדרה של ביקורים הדדיים, כולל המנהיגים, סאדאת ואסד והפיקוד הבכיר. החשובים שבמאי אפריל, אסד מגיע למצרים, מארח אותו בבורג' של ערב שם ליד אלכסנדריה, ויחד הם מחליטים שהם הולכים יחד למלחמה. באוגוסט מתקיים המפגש הכי חשוב, בין הפיקוד הסורי הבכיר והפיקוד המצרי הבכיר במפקד חיל הים, ושם מחליטים על יום העין, על השישי לאוקטובר.
כאשר בהתחלה דיברו על מאי, אבל הבינו מהר מאוד שמאי שום דבר לא יקרה, כי הם לא מוכנים, וגם כשאסד נסע למוסקבה להיפגש עם ברז'נייב, בשני למאי, הוא אומר לו, אנחנו בקרוב יוצאים מלחמה, אז ברז'נייב מסתכל לנו, איזה מלחמה? אתם עכשיו לא יוצאים שום מלחמה. אני, יש לי מפגש פסגה עם ניקסון ביוני, אמרתי לכם, דטנט, הפשרה, ואתם דוחים את הכל אחרי זה. וכדי שזה לא ירמו אותו, אז הוא עצר את המשלוחים של ה-SA6 לשתי המדינות, גם לסוריה וגם למצרים. ובספטמבר, אסד וחוסיין מגיעים למצרים, הם רצו בהתחלה לנסות לדבר עם חוסיין, אבל החליטו בסוף, לא, חוסיין הוא חבר של היהודים, הוא מוגדר כסוכן של האמריקאים, הסוד יצא החוצה ואז הם גמרו עם העניין. שר המלחמה כמובן נוסע בשלישי לאוקטובר לדמשק כדי לוודא שהכל מוכן והכל בסדר לקראת מלחמה, ואנחנו מגיעים לשישי לחודש. מצרים היא זו שמובילה בכל התהליך של התורמים וקבלת ההחלטות. 25 לספטמבר. אני אגע בזה. יש לנו בדרך עוד אירועים, כמו מלחמת ההתשה, והם אומרים היום, או בכתובים, שמלחמת ההתשה הייתה בסך הכל בית ספר טוב להכנות המלחמה. התכנון שהסתייע בנתוני מודיעין טובים שהם קיבלו בין השאר מהרוסים, מהגיחות של המיג 25 בסיני, ועוד דברים אחרים שגם הסורים קיבלו, הביאו אותם להתבסס על התפיסה הבאה. היתרון שיש להם הוא בעיקר מול הסדק הסדיר של צהל בשתי החזיתות, ומה בצהל אומרים? הסדיר יבלום. שלב ראשון יהיה נגד כל הצדדים, אחר כך יגיעו המילואים, אז גם נתמודד מולם. אחר כך המילואים לא ייקח לפחות 24 שעות עד שהמילואים יתגייסו, אם אכן נצליח בהונאה ובהטייה ובהפתעה, ואז יש לנו מספיק זמן לזה. המשימה בדרום, בחזית המצרית, השתלטות על רצועה מזרח לתעלה, הזכרתי כבר עד רוחב של 10, עד 12 או 15, ועל קו בר לב ולהרוס אותו. חבר'ה, קו בר לב היה דגל אדום של המצרים, כמו גם היישובים שבנינו בסיני ובגולן, וצריך להרוס את כל הדגלים האדומים האלה. קו בר לב הוא הראשון. והסורים, השתלטות על הגולן עד נהר ירדן. לא מעבר לזה כרגע. ביצוע שלב נוסף יהיה אם לפי המצב בשטח ואם על פי הנדרש. המלחמה, כבר אמרתי, תתחיל מקביל בשתי החזיתות. יש תאום מלא לעניין הזה בתקיפה אווירית וארטילרית, כדי שישראל תיאלץ לפצל את כוחותיה, בעיקר ביבשה, גם באוויר. הם רואים שיש חששות, בעיקר מצד המצרים, שהסורים עשויים לעשות להם איזה תרגיל ברגע האחרון, אז הם מחייבים אותם שהם יפעלו יחד איתם. המלחמה תימשך במקביל בסיני ובגולן, כך שישראל לא תוכל להעביר כוחות מזירה לזירה. באפריל 73, פתאום המצרים תופסים את עצמם שהם הכינו תוכנית רק לשלב הראשון, כלומר לצליחה ולבניית ראשי הגשר. הם לא הכינו תוכנית ללכת מעברים, והם צריכים להראות את זה לסורים, כדי לשכנע אותם ללכת איתם למלחמה, אחרת הסורים יגידו להם תודה רבה, אנחנו במצב כזה לא הולכים, כי אנחנו צריכים שהמלחמה תימשך אצלכם בחזית כל עוד אנחנו נלחמים. לא יכול להיות שמצב שאתם לא תלחמו ואז צהל יעביר עתודות מהזירה שלכם אלינו ואנחנו סיימנו את הקריירה בעניין הזה. ואז הם מתכננים, שזלי מקבל פקודה לתכנן, ומתכננים תוכנית שהיא בעצם, איך הוא אמר אחר כך, היא לא שווה אפילו את הנייר שכתוב עליה, כלומר היא לא מתאימה אפילו לעשות משרו, משרו זה תרגיל בלשון המצרית, כדי שאפשר יהיה לתרגל, והוא מספר גם שהם באו הסורים ביוני למצרים, והיה צריך להציג תוכניות, אז את הצליחה הציגו להם פרטי פרטים, ואת השלב הזה אומר, תוך 5 דקות גמרתי. ההתקפה תהיה לרוחב כל אחד משתי החזיתות כדי לא לאפשר לאויב, קרי לנו, לעצר את המאמץ העיקרי, וזה בדיוק מה שקרה. כל 5 הדיוויזיות במצרים, כל 3 הדיוויזיות בסוריה, בבת אחד, במכה אחת, התחילו את המאמץ. עתודות השריון תבלומנה את התקפת הנגד הישראלית שבוודאי תבוא אחרי המהלך הזה. בשתי החזיתות יש לעבור מכשול, בסיני התעלה ובגולן המכשול של צהל בנה. את העניין הזה הסורים חוזרים ומדגישים שהיה להם פה קושי בלתי רגיל להתמודד עם המשול של צהל, והוא בין השאר אחת הסיבות שגרמו לכישלון שלהם. ויש בזה משהו. בשתיהן חטיבות החיר המתוגברות בכוחות קומנדו תבצענה את השלב הראשון, חטיבות השריון תפעלנה בשלב השני, לאחר הקמת ראשי הגשר, ולכן טילי הנונטט של החיר הם אלה שיבלמו את השריון הישראלי, וטילי הנונטט חיל האוויר. הקומנדו יפעל למניעת הגעת כוחות המילואים בגולן,
התכנון הוא לחסום את כל העליות לגולן, ותכף אנחנו נראה מה קרה שם. יש כמובן תאומים בתחומי האוויר, היבשה, הים, ותאום כמובן לקבוע את יום העין, כבר הזכרתי, וגם את שעת השין, שפה היה קצת ויכוח. וכל זה מלווה בתוכנית הונאה רחבת ידיים מכל הכיוונים, לא רק עלינו, אלא כדי שגם המודיעין האמריקאי לא יבין, ואפילו הסובייטים שלא ידעו ולא יבינו מה קורה ומה מתרחש. הם מופתעו ברביעי לחודש שזימנו את השגרירים שלהם במצרים ובעיקר בסוריה, ואמרו להם, אסד אמר לשגריר, תשמע, אנחנו בקרוב מאוד, הוא לא אמר לו אפילו בדיוק, נדמה לי שבסוריה הוא כן אמר לו, הולכת להיות מלחמה. הם היו מופתעים, והוא מבריק את זה הביתה, ובפוליט ביורו במוסקווה נכנסים ללחץ אימים, עושים דיון מהיר, וההחלטה הראשונה שלהם, לפנות את המשפחות. ואז אנחנו רואים את הסיפור הזה, שזה גם מפתיע, גם את סאדאת וגם את אסד, אבל הם, אין להם ברירה, אז הם אומרים, בסדר, אנחנו נעזור לכם אפילו אם אתם רוצים. וזה היה אחד הדברים שהפחיד אותם, שעכשיו אנחנו נבין, ולא אנחנו ולא האמריקאים הבנו, מה בדיוק עומד מאחורי העניין הזה. ואמרתי לכם, הידיעה שעמוס גלבוע הזה כתב עליה, גם היא עברה כאילו לא קיימת. ישראל לא נקטה במהלך מקדים לסיכול היוזמה הערבית, אם זה גיוס מילואים, אם זה תקיפת מנע אווירית. הם שואלים את עצמם, סאדאת שואל את שזלי, תגיד לי, מה קורה עם היהודים האלה? הם נרדמו? במצרים הולכים על ביצוע לכאורה של תרגיל כיסוי למהלכי אמת להשלמת התזוזות והתנועות של עוד כוחות, השלמות לוגיסטיות, כל מה שאתם רוצים, כדי שבשישי לחודש בשעה שנקבעה, הצבא יהיה מוכן, ואותו דבר קורה גם בסוריה, וממציאים גם סיפור כיסוי, שישראל היא זו שתכננו פתחה בהתקפה, ואת זה הם גם בהודעות הראשונות שלהם במלחמה, אומרים, אנחנו יצאנו, הם מעתיקים בדיוק את מה שאנחנו עשינו בששת הימים, תזכרו מה אנחנו אמרנו, שלאור זה שיש ריכוזי כוחות בנגב וזה, אז יצאנו עליהם. והם עושים, מעתיקים בדיוק את הסיפור הזה, והם אומרים שאנחנו עמדנו לתקוף והם יצאו. כל זה מלווה כמובן ברמת ביטחון שדה גבוהה ביותר, מעט מאוד שותפי סוד לכל הדברים. אימון הכוחות במשימות האמת מתבצע במסווה תרגילי, כלומר הם יוצאים לשטח, מתאמנים, אבל הם לא יודעים שזה אמיתי. וחוץ מזה, חלק גדול מהאימונים בכלל מורחקים, הרחק מהעין והאוזן שלנו, אם זה במדבר הסורי או בצפון, ואם זה במדבר המערבי במצרים. למשל, כיבוש החרמון התבצע אימון לכיבוש החרמון על איזה ג'אבל שמצאו דומה באזור לדקיה, בחוף. אבל צריך גם לעשות אימונים קרובים, בסמוך לתעלה עם הגישור וכל אלה, וזה נעשה, וממציאים גם כל מיני סיפורים שירקחו את ההבנה שלנו, שאנחנו נבין שזה נורמלי, והם חוזרים על הדברים האלה פעם ועוד פעם ועוד פעם, כדי, אני קורא לזה הרגלה, מרגילים אותנו לתהליך, כדי שאנחנו נבין שאין שום דבר, כאשר ביום האמת, ביום העין, כשהם יעשו את הדברים האלה על באמת, אנחנו נגיד עוד פעם, זה שום דבר. ובחזית, גם כן, פעולות הונאה, החיילים מסתובבים בלי אפודים, בלי קובעי פלדה, מוצצים את קני הסוכר שהם רגילים לעשות, משחקים כדורגל, whatever, כל דבר אחר, העיקר זה. ובאמת, הם אומרים גם, יש תרגיל, אז מה, אנחנו נעשה מלחמה מהתרגיל? שום דבר. הפקודה ליציאה למלחמה, רבותיי, זה חידוש, כבר יצאה לשני הצוות בראשון לאוקטובר, גם לסורים וגם למצרים, על ידי שר המלחמה המצרי, או המפקד העליון, שדיברה על זה שהמלחמה תיפתח בשישי לחודש בשעה 14:05. מי שהיה במצרים והיה בקבר סאדאת, רואה את השעון שם, 14:05. זה השעה. והסורים קיבלו את זה, ויש לי כמובן עימות גם מהצד הסורי שהם קיבלו את זה, במסמך סורי, ומתחילה הספירה לאחור לקראת סוף השבוע, לקראת השישי לחודש. יום העין ושעת השין היו הסוד הגדול שלהם. הם, וגם כמובן תוכנית המבצע האמיתית, כי כל הזמן זרמו ידיעות על המבצע. היו בדרך כלל מלחמות שלא כל כך הפריעו, אם זה, כמו הזכרתי, את מלחמת ההתשה, ואם זה היה ספטמבר שחור בסוריה, שבו השריון הסורי לא הוכיח את יכולתו, למרות שהם חשבו שכן יכולים, וכמובן גם הקרב האווירי מול הסורים ב-13 ספטמבר, ששימש אותם לא רע לצורכי הונאה. מה חשבו פה בארץ? עכשיו הם רואים את כל התנועות בצבא הסורי שמיועדות למלחמה ליום הכיפורים, ופה בארץ אומרים, הנה, הם מכינים עכשיו את התגובה.
והסורי יושב בשקט. ומובארק, כמה חודשים לפני שהוא הלך לעולמו, סיפר ברעיון שסאדאת היה מאוד מוטרד מהאפשרות שאסד יעשה משהו ויקלקל את כל הסיפור, ועלה על מטוס יחד עם כל הצמרת לדמשק, למחרת, וישב עם אסד, ואסד הפיח לו שום דבר, אני לא עושה כלום, אנחנו רוצים לשמור על הסודיות ועל הכל, ובדקו שהכל מוכן והכל בסדר וממשיכים הלאה. כך שה-13 לחודש לא גרם לשינוי בתוכניות. בסוף דצמבר מתנהל, לא רואים כל כך טוב, רואים, תרגיל גדול בסוריה שנקרא אל-עודה, בערבית או בעברית זה השיבה, החזרה, שזה החזרה שלהם לרמת הגולן. והם אומרים גם שכל האימונים נערכו במסגרת ההכנות לקראת המערכה המכרעת עם האויב לשחרור האדמה הכבושה. תאמינו לי, פה לא כל כך שמו לב לעניין הזה. וחודשיים אחרי זה יש גם תרגיל מפקדות במטכ"ל הסורי שעוסק בדיוק באותו עניין. ההכנות האחרונות מתחילות מסוף, מאמצע ספטמבר ואילך, מסתיים תרגיל, תהליך התכנון, עדיין לא יודעים בכוחות מתי המלחמה תהיה, ההכנות בשטח, מעבירים תחמושת, מקדמים כוחות, אמצעים, עוברים מהערכות הגנתית להתקפית ברביעי לדצמבר, ואנחנו מאתרים את זה בגיחות הצילום שאנחנו מבצעים באותה תקופה. והזכרתי את הקרב האווירי של ה-13 לחודש, ובראשון לאוקטובר, המצרים כבר נמצאים במצב של מלחמה. מתחיל התרגיל אמנם, אבל שם הכל רוחש, וכלי השייט, כוח המשימה שהם הכינו בים האדום, לחסימת באבל מנדב יוצא לדרך, גם הצוללות וגם המשחטות שיצאו אולי אפילו יומיים לפני כן. הכל לקראת הסיפור הזה, ומפקדי העוצבות, החטיבות, הדיוויזיות כבר מתייצבים בעמדותיהם. בחירת יום העין, אוקטובר מבחינתם היה החודש המועדף בשנה לשתי החזיתות, בעיקר בגלל תנאי מזג אוויר, אבל גם בגלל תנאי הירח שהיו שם והזרימה בתעלה שהיה חשוב מאוד מבחינת המצרים. הם רואים גם שהם למדו אותנו חודש החגים היהודים, אבל למדו לא טוב, כי הם חשבו שיום כיפורים זה היום הכי נוח מבחינה זו מבחינת היהודים, אבל לא תפסו שיום כיפורים כולם בבית והכבישים ריקים. וכמובן יש פה גם דת. אז גם הצלחת מוחמד בקרב בדר, הקרב הראשון שלו שהיה ב-624 ברמדאן, הוא סימן מעודד לערבים לצאת למלחמות בחודש רמדאן. גם סדאם חוסיין שיצא להתקפה על האיראנים במלחמת איראן-עיראק, בסוף המלחמה, לא בתחילתה, קרב שמאוד הצליח, היה בחצי אלפאו שם, היה ברמדאן בסיפור הזה. והישראלים גם עסוקים בבחירות, ב-28 לאוקטובר היו צריכות להיות בחירות, אבל הם כמובן לא היו. סאדאת עדיין חושש מאפשרות שמשהו יקרה בדרך. קודם כל, מהומות הסטודנטים. במצרים אתם יודעים, הסטודנטים היו שם מאוד פעילים, וכל פעם בתחילת שנת הלימודים היו שם מהומות לא פשוטות, והוא חושש שגם הפעם זה יקרה. מהלכים לא מתואמים ושותפות, הזכרתי את הסורים. כן, הזכרתי את הסורים, ואני מזכיר גם את הלובים, שאתם זוכרים שבפברואר הפלנו מטוס נוסעים לובי בסיני, ונהרגו שם כמעט כולם, וקדאפי היה מאוד, כעס עליהם מאוד ורצה לנקום, וסאדאת חושש מאוד, קדאפי מדבר איתו על זה, שהוא יעשה מהלך, ואז הכל יתקלקל, והוא אומר לו, חביבי, תחכה, אנחנו עוד מעט יצאים למלחמה, ואז תוכל לנקום את כל הנקמה שלך. כמובן שהם חוששים שמזג האוויר תחילת החורף ישפיע בעיקר לחזית הסורית, והם חוששים מזה שהיהודים סוף סוף יפיחו עיניים ויבינו מה הולך לקרות, ויצאו למכת מנע, אווירית בעיקר, ויקלקלו להם את כל הסיפור. טוב, את התמונות אתם מכירים, ומתחילה המלחמה. קודם כל, המלחמה צריך לקחת בחשבון מתחלק לשני חלקים. השלב הראשון זה התקפה הערבית וההצלחות הראשונות שהיו בשתי החזיתות, והשלב השני זה התקפת הנגד הישראלית עד שהתארגנו וכו', והכישלונות הערבים, זה לא יאומן, איך דברים הלכו מדחי לדחי בעניין הזה, ובסוף כמובן גם מעורבות המעצמות שהגיעה, כמו שאמרתי, כמעט לאירוע גרעיני. אני לא אמנה את הסדק, אבל מצרים הקימה סדק של 10 דיוויזיות, פי 2 יותר גדול מהסדק הסורי, רק יש נקודה אחת מעניינת, שימו לב, גם במצרים וגם בסוריה היו רק 10 חטיבות משוריינות, כי הם הקימו את הסדק הזה בצורה שונה. המצרים הקימו דיוויזיות אחר בלי, זאת אומרת, הם נתנו להם טנקים, אבל הטנקים היו בתפזורת. היה גדוד טנקים בכל חטיבת חיר, היה גדוד טנקים דיוויזיוני, לא הייתה חטיבת טנקים של הדיוויזיה, ובוודאי לא של הארמיה. החטיבות טנקים היו ביחידות של הדרג השני, המעוקנות והמשוריינות, ולצורך המלחמה הם פשוט העבירו אותם, ובתודעה המטכ"לית, לטובת הדיוויזיות הצולחות, 5 דיוויזיות החי"ר, כך שחמש חטיבות טנקים מהסדק
סופחו לדביר תחיר ועברו אחר כך לגדה המזרחית, וזה מה שהשאיר אחר כך, יצר להם בעיה בכמות השריון בגדה המערבית אחרי שצלחנו. אצל הסורים היו חטיבות טנקים אורגניות בדיביזיות תחיר, ובנוסף לזה חטיבות טנקים שהיו בשתי הדיביזיות המשוריינות, אבל סך הכל המספרים הם זהים. הכמויות, אתם יכולים לראות פה, להתרשם הכמויות, בנו פה צבאות עם סדקים גדולים מאוד, בסוגריים זה דרך אגב המספרים שהיו בששת הימים, הגידול הוא משמעותי ביותר. במצרים היו, נערכו לאורך החזית גם שתי הארמיות, גם פיקוד ים סוף או ים אדום שהיה אחראי על דרום סיני והוא פעל שם, וגם גזרה נוספת בצפון, מה שנקרא גזרת פורט סעיד, שהייתה עבדה בנפרד, הפעילה שתי חטיבות חי"ר שפעלו מול, מול המוצבים שלנו, בעיקר מול בודפשט ואורקל וכל אלה שהיו בגזרה הצפונית. בנוסף לזה, לכל ארמיה היה דרג שני, ארמיה 2, דרך אגב, היו לו רק 3 דיוויזיות, וארמיה 3, רק 2, ובאמצע היה הפער של, של הגמים המרים, שאחר כך נוצל על ידינו בצליחה. בעתודה המתקנית למצרים הייתה עוד דיוויזיה ממוקנת, ועוד 3 חטיבות שריון עם T-62, זה היה טנק יחסית חדש בתקופה ההיא, ושניים מהם, שתיים מהחטיבות האלה, סופחו לדיוויזיות הצולחות. ועוד כמובן 3 חטיבות צנחנים, 2 אגדי קומנדו, נונטט, בקיצור, עולם ומלואו. חיל האוויר, היה להם בערך 350 מטוסים, מטוסי קרב מפציצים מכל הסוגים, היה להם טופולבים ומפציצים שלא היה לסורים, והם קיבלו גם מהלובים את המיראז' 5, חלקם טייסת אחד עם טייסים מצרים שהתאמנו בצרפת, הצרפתים ידעו מזה אבל העלימו עין, וטייסת אחד עם טייסים לובים, וקיבלו גם 2 טייסות מהעיראקים עוד באפריל 73, שהשתתפו אחר כך במלחמה. בנוסף לזה גם טוסי תובלה ומסוקים וכו'. בהגנה האווירית, שזה היה, כמו שאמרתי, הבייבי החדש, הקימו משהו, סדק אדיר של 146 סוללות ב4 דיוויזיות. הרוב היו כמובן הטילים היותר ישנים, ה-SA2, אבל גם ה-SA3, וקיבלו בסוף גם 2 חטיבות של SA6, ועוד חטיבה שהם לא הספיקו לאייש אותה, שהיא עמדה, הכלים היו, אבל לא היו צוותים. בחזית התעלה, חלק גדול מזה היה בחזית התעלה. וכמובן מערך נ"מ גדול, הצי המצרי היה צי גדול ביחס לחיל הים שלנו, בניגוד לצי הסורי שהיה צי קטן. מולם עמד סדק צה"ל, 6 אוגדות שהיו בסדק, ועוד 2 שאורגנו יותר מאוחר בסיני, ו-14 חטיבות שריון, 6 ממוקנות וכו' וכו', סך הכל 2,100 טנקים, היינו חלשים מאוד בארטילריה, חיל האוויר היה בסדר, 391 מטוסי קרב, וחיל הים, מה שהיה לו, בעיקר עם הסטילים. בסיני ישבה אוגדה 252, 3 חטיבות שריון, סך הכל 300 טנקים, וגם חטמר שישב בבלוזה, וגדוד מילואי חי"ר שישב במוצבים מחטיבה 16, החטיבה הירושלמית. במרשל היו, במרשל זה שארם א-שייח, היו גם כוחות קטנים ביבשה, באוויר ובים. בגולן היו בסך הכל 2 חטיבות שריון, זאת לאחר שחטיבה 7 הועלתה כמה ימים לפני פרוץ המלחמה לגולן, בגלל חששות של אלוף חופי, מפקד הפיקוד, מפני האפשרות שהסורים יתקפו. וזה מה שעזר שם, כי אם הייתה רק 188, גם ככה היא נשחקה לגמרי, אז המצב, התמונה הייתה נראית אחרת לגמרי, כמובן היו שם גולני גם, והחטיבה המרחבית 820, שהיו לה 2 גדודים, אחד מגולני ואחד מגדוד 50 מהנחל. צליחת התעלה מתחילה אחרי התקיפה האווירית שמתחילה בשעה 2, 5 דקות לפה ושם, 220 מטוסים ממריאים מכל בסיסי חיל האוויר המצרי, בתיאום מעניין מאוד, עשו פה באמת עבודה, מובארק, מפקד חיל האוויר, השקיע פה המון מאמץ, ומה שמעניין הוא פה, כדי להראות, הנה, אנחנו מחזירים את הכבוד לחיל האוויר, המטוסים עברו מעל הכוחות בתעלה בגובה נמוך, וכל החיילים והקצינים שהיו שם, אללהו אכבר, אללהו אכבר, הנה אנחנו הולכים לנצח. אחרי זה מתחילה הצליחה בסירות ובאמצעים אחרים, ומקימים 5 ראשי קשרים בעומק של מספר קילומטר, בהמשך מעמיקים אותם לאותו מספר שאמרתי, בין 10 ל-15 קילומטר תלוי בגזרה, מרחיבים אותם ומאחדים אותם לשני ראשי גשר ארמיונים, ארמיה 2 בצפון, ארמיה 3 בדרום. ואחרי זה, מה שנקרא, מבצעים את העצירה האופרטיבית של הכוחות וממתינים להחלטת הדרג המדיני העליון, מה הלאה, אם להמשיך או להיעצר. וכמובן, הזרועות משתתפות בתהליך.
הפיקוד הגבוה מתייצב בחדרי המלחמה, אסד מגיע ב-11, סדד ב-1, בצהריים ב-2, יורדות הפקודות לכוחות, ומתחיל הסיפור. הנחתות הקומנדו במצרים מתבצעות כמתוכנן, ותכף אני אגע בזה יותר רחב, בסוריה מתבטלות. בסוריה, הסורים תכננו, כמו שאמרתי, לחסום את הגולן, להנחית צוותי קומנדו גם על הקשרים, וגם, וזו הפתעה, אני לא ידענו, גם אני לא ידעתי את זה, להנחית גדוד קומנדו של צש"פ, צבא השחרור הפלסטיני מחטיבת חיטין, במצר אל על, ג'יבין, בדרום, כדי למנוע כל אפשרות של עלייה מהכיוון ההוא לתוך רמת הגולן. הרמת הגולן הרמטית, למנוע כל אפשרות שיגיעו כוחות מילואים ויפריעו להשתתפות הסורית על הגולן. הם רצו לגמור את זה רק עם הסדיר. בסופו של דבר זה בוטל, כי המקמים שלהם, הם למדו מהמקמים שלהם שיש פעילות של חיל אוויר, והם ישר תרגמו את זה לזה שאנחנו יודעים מזה, מחכים להליקופטרים ואנחנו נוריד אותם. והיה כוח של קרוב ל-13, 12, 13 הליקופטרים, שהיה כבר בדרך, והם החזירו אותה בחזרה לבסיסיהם. בראייתם המהלך האווירי הזה השיג תוצאות טובות בתקיפה, וזה מה שגרם למובארק להחליט את ההחלטה הלא טובה של לבטל, היה גם צריך להיות גם שלב ב', מטס שני, הוא ביטל אותו, ושלח את ההליקופטרים עם הקומנדו ללא ליווי, ופה חיל האוויר חגג. תכף אני אגיד לכם את הנתונים גם. עד שנים רדפו את מובארק על העניין הזה, והאשימו אותו, פה נהרגו הרבה מאוד אנשי קומנדו בלי שירו אפילו יריעה אחת, וכמובן גם איבדו הרבה הליקופטרים. הצליחה, פה רק הנתונים, תראו מה זה, התחילה בשעה 2:20, ועד הערב, כן, עד 7:30 בערב, היו בגדה המזרחית 80,000 חיילים מצרים. אחד אחרי השני, גל אחרי גל. וכבר התחילו בכניסה יותר לעומק, בהשתלטות למוצבים של קו ברלב וכו'. בלילה התחילו להעביר את החטיבות הטנקים, ועד הבוקר השלימו את העניין. קרוב ל-1,000 טנקים. צהל יש כמובן 16 מעוזים וכו' וכו', והם התלבשו עליהם, וחוץ ממעוז בודפסט, כולם נפלו אחד אחרי השני. זה היה ההישג המצרי החשוב ביותר בתחילת המלחמה. וכמובן, בקהיר כולם סמכו. בסוריה, היו, כמו שאמרתי, 3 דיוויזיות חזית, שתוגברו בחטיבות טנקים, ואתם יכולים לראות פה, כל הדיוויזיה, הדיוויזיה 5 הדרומית, היו לה 320 טנקים, ושתי אחרות היו גם כן בסביבות ה-260-280 טנקים. ומאחורנית עומדות עוד שתי דיוויזיות שריון, עם 240 טנקים כל אחד, כאשר לדיוויזיה 1, דיוויזיה 1 ו-3, דיוויזיה 1 כבר יש לה T-62. שתי חטיבות, T-62 וגם החטיבה המוקנת, ויש עוד כוח שמגן על המשטר בדמשק, הכוח של פיקודו של האח של אסד, ריפת אסד, שיש לו גם כן בסביבות המאה ומשהו טנקים T-62. במהלך המלחמה הוא ישתתף. אתם יכולים לראות פה את ההערכות הסורית, דיוויזיה 7, דיוויזיה 9, דיוויזיה 5, ומחרנית שתי המשוריונות וכוח ריפת אסד. ככה הם ראו אותנו, את הערכות שלנו, חטיבה 7 עם גדוד במוקן 17, חטיבה 188 עם גדוד צנחנים, בנפח דיוויזיה 36 שריון, אוגדה 36, חטיבה מוקנת גולני, וחטיבה 82 זה 820 כמובן. המכשול הצהלי, רבותיי, הם ראו את העבודות והבינו שיש להם פה בעיה, ומה שהם עשו לפני המלחמה, ונמשך לא מעט ימים, הם שלחו לפה סיורים, סיורי קומנדו, שבדקו את המכשול, צילמו אותו, עשו, סרטטו אותו, עשו כל מה שצריך, אספו פה המון מודיעין, והלכו ובנו דגם כזה בדיוק במדבר הסורי. כמו הזכרתי לכם שעשו אימונים בעומק. וכל צוותי הפריצה של שלושת הדיוויזיות התאמנו על הסיפור הזה. הכירו את העניין הזה לפני ולפנים. בהערכת המצב שלהם הם הגיעו למסקנה שהם לוקחים את הגולן בפרק זמן מיידי, ומול הכוחות של צהל, להם יש 800 טנקים וקרוב ל-1,000 תותחים, ועוד יש להם, מחכות להם הדיוויזיות בעתודה. ברור לחלוטין שביחסי הכוחות הם מתגברים בקלות. בחיל האוויר הם ידעו שלנו יש יתרון, אבל הם סמכו על מערכי ההגנה האווירית שלהם. עוד מעט, מה? לא, תכף אני אגיד, ידענו, חלק מהדברים ראינו. לא, זה לא ידענו.
הנחות היסוד שלהם היו שכל הגולן עומקו 20-25 קילומטר, מתאים לפי הדוקטרינה הסובייטית למשימה הישירה של הדיוויזיות. והיתרון כמובן הוא 3 דיוויזיות מול 2 חטיבות שריון, זה בכלל... ועתודות האויב, הזכרתי כבר, המילואים, ייקח לפחות 24 שעות עד שיגיעו, אם בכלל, ומתכוונים כמובן לבודד שזה הקרב וכו' וכו'. מה שהם לא עשו. בעצם אין מאמץ עיקרי סורי, הם כותבים שהמאמץ העיקרי היה בגזרה המרכזית, כי זה היה הטווח הכי קצר להגיע לירדן ולגשר בנות יעקב. אבל בפועל, כל 3 הדיוויזיות יצאו לדרך ביחד, והיו להם את התוכניות לעשות את זה באותה צורה. הסובייטים שבחנו, היו, כמו שאמרתי, איתן כל הזמן, בחנו תוכניות, העריכו שהתוכנית טובה, והסורים יוכלו לממש את זה תוך 36 שעות. הסורים חשבו אפילו יותר טוב, והם קבעו את השעה של הגעה לירדן בשביעי לאוקטובר בשבע בבוקר, רבותיי, פחות מ-24 שעות מתחילת המלחמה. הנה, פה אתם יכולים לראות בגדול את החיצים של ההתקפה. שתי אלה הולכות רק מערבה. דיוויזיה 5 יש לה 2 מאמצים, המאמץ העיקרי מערבה, המאמץ המשני יורד דרומה לכיוון הכנרת. ופה מתחילה המלחמה ומתחילות הבעיות. איך אמר הפילד מרשל הפרוסי, פון מולטקה, שהתוכניות הן טובות עד שהן נתקלות באויב, וזה בדיוק מה שקרה פה. דיוויזיה 7, יש לה את 2 חטיבות החי"ר, יש לה עוד חטיבה חי"רית עם גדוד טנקים מרוקאית שהגיעה ממרוקו, המרוקאים שלחו חטיבה פה וחטיבה למצרים, היא מקבלת, כל אחת מהדיוויזיות יש לה גם גדוד קומנדו שמתוגבר, היא מקבלת גדוד קומנדו סורי, וצריכה לפרוץ ולהיכנס פנימה. החטיבה הזאת לא מצליחה להגיע, היה מח"ט דרוזי שאחר כך חיסלו אותו, אני לא יודע בדיוק למה, אבל הוא סיים את הקריירה. המרוקאים והקומנדה נכנסים קצת, אבל מתקשקשים פה עם גולני וזה, לא מצליחים. ואז מחליטים להכניס את 2 החטיבות של הדרג השני, את הממוקנת 121 ואת המשוריינת 78, והן נכנסות, ופה מתנהל קרב בלילה, קשה מאוד לסורים, החטיבה הזו, המשוריינת, חוטפת חזק מאוד, גם ממוקנת. מסתלקים אחר כך, נשארים הרבה מאוד שלדים בשטח. בגזרה התיכונה, דיוויזיה 9, יש לה גם כן 2 חטיבות חי"ר, ויש לה חטיבת טנקים, לא הצפיקו להקים לה את החטיבה הממוקנת, אז היא מקבלת עוד חטיבת טנקים מהעתודה המטכלית, אבל קובעים לה שהחטיבה הזאת הולכת, המשימה שלה זה לכבוש את קונטרה. כלומר, היא כבר לא במשימה העיקרית של הדיוויזיה. החטיבה הזאת צריכה להיכנס פנימה, ליצור בסיס, ואז לאפשר לשתי חטיבות הטנקים להיכנס. ופה מתחילות ההסתבכויות גם בעניין הזה, תכף אני אעמוד עליהן. והגזרה הדרומית, כמו שאמרתי, המאמץ העיקרי מערבה, יש פה 3 חטיבות, 2 חי"ר ועוד חטיבת הטנקים, והמאמץ דרומה, חטיבה ממוקנת וחטיבת טנקים שנכנסת בשביל החודש. במצרים, הערכה היא שהם יגמרו את ההתחלה של המלחמה, את היום הראשון, אולי עוד יום אחרי זה, בלפחות 30,000 נפגעים, מתוך זה כ-10,000 הרוגים. בפועל הם גומרים את היום הזה עם פחות מ-300 הרוגים בלבד. הסורים לעומתם חוטפים הרבה מאוד אבדות, גם בכוח אדם וגם באמל"ח, והתקיפה האווירית לא הסיקה כמובן שום תוצאות אמיתיות, אבל חיל האוויר שלנו לא היה במקום בגלל כל ההשתהות והתוכניות השונות וכו', והפיל בשלב הראשון מעט מטוסים, אחד מהם היה האח של סאדאת עצמו שנפל בסיני, אני חושב בתקיפה של בסיס בבל, הבסיס שלנו. עכשיו, לגבי הקומנדו, סיפרת לכם על הקומנדו המצרי. חיל האוויר הפיל 36 מסוקים מתוך סך של 85 שהיו להם, 42%, ונהרגו למעלה מ-700 לוחמים שהיו במסוקים האלה, וחלק מהם גם נשבע, וכל זה מתוך ה-1,500 לוחמים שהיה להם. זה היה פשוט קטסטרופה גם לחיל האוויר וגם לקומנדו המצרי. שלחו, הייתה להם חטיבה אמפיבית, שעברה את האגמים על ההתחלה, 2 גדודים, גדוד אחד היה צריך להגיע למוחשיבה ולהשתלט עליה, גם על מפקד הפיקוד, גם על הבסיס וכו', אבל בדרך הם לצערם רב, היו להם טנקים קלים, PT-76, נתקלו בטנקים שלנו, בפטונים שלנו, שהושמדו. רובם הושמדו, חלק מהם חזר אחורה. בסוריה מתבצע חציית המכשול הצהלי, והכוחות נכנסים, אבל הם לא מצליחים לכבוש אף אחד מהמוצבים של אורך הקו. למעט החרמון, שזה בסיפור בפני עצמו, מבצע מטכלי על ידי גדוד צנחנים סורי
שמגיע רובו ככולו דרך היבשה, ורק הכוח שצריך להבטח את העליות מגיע במסוקים. הסורים מתחילים להרגיש שהמלחמה בורחת מהם, שהם לא עומדים בלוח הזמנים שהם קבעו, וכנראה שבבוקר של השביעי לחודש הם לא יגיעו לירדן, ומתחילים ללחוץ. ופה אנחנו מגיעים לשביעי לחודש ויש דרמה בלתי רגילה. וכבר אמרתי לכם את האמרה של מולדקי הקשיש, וכל התוכנית הסורית כבר בשלב הזה משובשת. דיין אומר חורבן בית שלישי, אבל הסורים מחליטים, הם רואים שזה לא מתקדם, מחליטים בניגול לתוכנית להטיל את דיוויזיה משונת אחת פאר הצבא הסורי לתוך המלחמה, והיא תוקפת בגזרה המרכזית לכיוון כפר נפח, מתוך כוונה להשמיד את כל הכוחות שלנו במרחב הזה ולעלות צפונה כדי להשמיד את חטיבה 7 מאחורנית. הביצוע כושל. מתוך שלושת החטיבות של הדיוויזיה, רק חטיבה אחת מצליחה להגיע, להיכנס טוב ולהגיע לקרב. פה יש גם ברדק שלם של כל מיני כוחות ופיזור של טנקים ורחבים וזה שמקשים על התנועה של הכוחות החדשים שעומדים להיכנס. הדיוויזיה, החטיבה הזאת מנהלת בדיוק בעיתוי הזה, הגיעה לפה חטיבה של אורי אור, של האלוף אורי אור, אז אלוף משנה, 679, ומתנהל פה קרב קשה מאוד עד הערב, והחטיבה הזאת הסורית חוטפת חזק מאוד, גם אנחנו, יש לנו לא מעט נפגעים ואבדות, ואסד מבין שהוא כבר את הקרב הזה לא ינצח. נותן הוראה בשעה 5 בערב, ויש לזה כמובן עימות משנה הצדדים, גם הצד שלנו וגם שלהם, לעצור את המלחמה, ואסד נכנס לטירוף עמוק. יש תיאורים של גנרלים שהיו יחד איתו בבור הסורי, בחדר המבצעים, שהוא עצבני ולא נותן לאף אחד להגיד שום דבר, ודופק, נותן מכה מעלומה על השולחן וכו' וכו'. הוא נותן פקודה לכוחות לעצור במקומותיכם, כל הכוחות. זה כבר רלוונטי בעיקר לגבי הכוחות בדרום שהתקדמו יפה מאוד, כי מולם היו מעט מאוד כוחות של צהל. ואומר, תשיגו לי מהר את השגריר הסובייטי. עכשיו, מה הסיפור עם השגריר הסובייטי? ברביעי לחודש הוא סיפר לו, שהולך להיות מלחמה, הוא גם אמר לו, שהוא לא בטוח לגמרי שהצבא שלו יוכל לבצע את המשימה עד הסוף, ולכן הוא מתכנן משהו נוסף, שאם זה יהיה קשה, הוא ייתן פקודה לקוחות לעצור במקום, כדי שיהיה להם, יהיה לו קלפי מיקוח בשטחים שהם תפסו, והוא מבקש מהרוסים שמהר מאוד ישיגו להפסקת אש מול היהודים, ויתחיל המסע ומתן הקשה מול היהודים בסיוע סובייטי ללחוץ עליהם כדי לקבל את שאר חלקי הגולן. ופה הוא קורא לו ואומר לו, חביבי, זה בערב, כן? אתה זוכר מה דיברתי איתך? קדימה הפועל, תשיג לי הפסקת אש. הוא מדווח את זה הביתה למוסקווה, במוסקווה נופלים הכיסאות. לא מבינים, מה פתאום? היו דיווחים על הצלחות כאלה יפות, פתאום הכל התהפך, הוא רוצה כבר הפסקת אש. הם מחליטים לבדוק את זה מול הפרטנר שלו, מול השותף, מול סדאט. שולחים את זה לשגריר במצרים, והוא הולך לפגישה עם סדאט, ואומר לו, תשמע, הפרטנר שלך רוצה הפסקת אש. זה אחרי שהוא כבר בשישי לחודש, אמר לו פעם ראשונה, שאולי כדאי לעשות הפסקת אש, ואולי אסד גם כן רוצה. סאדאת אומר לו, אני אבדוק איתו, ומתקשר לאסד, ואסד אומר, מה פתאום, לא ביקשתי, לא זה, לא הבינו, לא... משקר לו בצורה נכונה, וסאדאת אומר לרוסי, אל תבוא אליי יותר מהדברים האלה, אני לא עושה שום הפסקת אש, עד שאני לא אשיג את כל המטרות שקבעתי לעצמי במלחמה. בקרב הזה, מעבר להתקפה של דיוויזיה אחת, אחד הגדודים של החטיבה שכמעט הושמדה לגמרי נשאר עוד פה והולך לבצע את משימתו על הירדן, גדוד מחטיבה 43, ובדרך כמובן מושמד את כוחותינו, אבל הוא מדווח שהוא הגיע לדבורה, דבורה זה מצפון לגשר בנות יעקב, ומאז הסורים מאמינים שהנה, כוח אחד שלהם הגיע לירדן סוף סוף. בדרום נמשך הסיפור, גם עכשיו אני עובר רגע לחזית הדרומית, בשמיני לתשיעי. המצרים, אחרי הצליחה, מחכים להתקפת הנגד הישראלית. העיקרית, כן, אבל היא לא באה. יש כל מיני תקיפות כאלה ואחרות ברמת פלוגה, פה ושם אולי גדוד. הם קוראים לזה התקפות ריתוק, משום שהם מבינים שאנחנו לא רוצים שהם ילכו מזרחה. אנחנו עושים התקפות כדי לעצור אותם, אבל הם כותבים בספרים שלהם, אבל אנחנו במילא לא התכוונו ללכת מזרחה, אז מה? שזני כותב בכלל, הסתערות הפרשים. ובתוך זה ישנה גם הכישלון של התקפה שלנו בגזרת פרדן, שהסיפור עם אסף יגורי והגדוד שלו שגימנת הושמת כולו וכו' וכו'. ומה 9 לאוקטובר הם מתחילים לבצע,
לפי התוכנית, את מה שהם קוראים לזה העצירה האופרטיבית. כלומר, לא הולכים יותר מזרחה. נקודה. למרות שהבטיחו לסורים, סיכמו עם הסורים, שיעשו את העצירה האופרטיבית רק אחרי שיגיעו למעברים. הם עוצרים, ואף אחד לא מבין, לא הסורים ולא הרוסים, מה קרה למצרים. למה הם לא מתקדמים הלאה? וגם בצבא המצרי, כמו שאמרתי, לא מבינים. גם הסין, ראש אגב מבצעים, שואל את שר המלחמה, למה לא מתקדמים. הסורים, אחרי שאסד הבין שהוא כבר לא ישיג הפסקת אש, מחליט בכל זאת לעשות עוד מאמץ, ואולי הפעם זה ילך לו, ומתכנן התקפה ב-9 לאוקטובר, התקפה דו-דיוויזיונית, משני הגזרות, גם מדיוויזיה 7 וגם מדיוויזיה 9 המרכזית. דיוויזיה 7 מקבלת כוחות שריון חדשים מהעתודה המטכלית, חטיבת טנקים מדיוויזיה 3, עם T-55, ושני גדודי טנקים מהכוח של ריפת אסל עם T-62, והם בבוקר יוצאים להתקפה. אותו דבר, בגזרה התיכונה, יש את דיוויזיה אחת, עוד פעם, מוטלת, למרות שחטפה פה מכה חזקה בשביל החודש, להתקפה מול נפח, ולאלה מתווספים גם שתי הנחתות קומנדו, שנועדו פה לסייע להם בהתקפה הזאת. עוד פעם, גדוד צייקה, פלסטיני, מונחת באזור נפח ומושמד, הוא נופל פה בעיקר בירקוד על כוחות שלנו, סיירת מטכ"ל, גולני וכדומה, והנחתה נוספת בווסט, שהיא לא מאותרת על ידינו. ראו את המסוקים מגיעים, אבל לא עשו שום דבר לעניין הזה, כלל אני כותב גם בספר, והם אלה שעושים אחר כך את המערב לסיירת של חטיבה 7 והורגים לנו 24 חיילים. ואף אחד לא מבין מאיפה פתאום צצו שם. לסיכום ההתקפה הסורית, למרות שהתחילה ביתרון כמותי, אסה טוען, האויב לא הופתע. חיכה לנו בעמדות והשמיד אותנו אחד אחרי השני. הייתה להם הפתעה מזה שמצאו את חטיבה 7 למעלה, הם לא ידעו, שאלו אותה ואומרים, איפה ההיגיון פה? הרי גם המצרים לא לצאת למלחמה, כלומר היהודים לא ידעו שגם מצרים משתתפת, ולכן הרשו לעצמם להוציא את חטיבה 7 מהדרום ואלו אותה צפונה. בלחימה הזאת של 5 ימים נולדת האגדה של טילי הנוטט, הם לא הבינו את הטנקות הישראלית, ואמרו, הנה, האמריקאים נתנו להם טילי נוטט, ורוב השריון שלנו הושמד על ידי טילי נוטט. הם קובעים, אסד קובע, שקרב נפח בשביעי באוקטובר הוא קרב השריון העיקרי שהיה לו מול הישראלים, ויום השריון נקבע למועד הזה. כמובן שחטיבה 7 שלנו לא אוהבת את זה, כי היא מסתכלת יותר על עמק הבכה. כמובן משפרים את השריונים שלהם וגם אותנו, ואת חיל האוויר שהתמודד בהצלחה עם חיל האוויר הישראלי וכו' וכו'. ואסד בריאיון לאחר המלחמה מספר למראיינים שבחמישה הימים האלה הצבא הסורי איבד כ-1,200 טנקים בלי, איך אומרים? בלי הרבה בעיה. עוד מעט. ועכשיו אני עובר לשלב השני, התקפת הנגד. בעקבות ב-11 חודש צהל נכנס, מתחיל להיכנס לתוך השטח הסורי, והצבא הסורי מוצא את עצמו פתאום צריך לעבור מהתקפה להגנה. ובזה הוא יותר טוב מסתבר, אבל המצב שלו, כפי שהוא היה, אחרי 5 ימי הלחימה, הוא בעייתי מאוד, ואסד צועק הצילו לכל החברים שלו בעולם שישלחו כוחות לעזור לו, ובאמת מתחילים להגיע כוחות המשלוח, העיראקים והירדנים אחר כך וכולי. ומתכוננים, הסורים מתכוננים, הממשלה מתכוננת לנטוש את דמשק ולעבור לחלב ומשם להמשיך לנהל את המלחמה, אבל הגעת הכוחות העיראקים ב-11 לחודש מצילה את המצב, העיראקים האלה נכנסים ללחימה כבר ב-12, ומתחיל הלחץ על סדאת, למה נעצרת? תמשיך כמו שסיכמנו, וגם הסורים לוחצים וגם הרוסים מצטרפים ללחץ הזה. כתוצאה מהלחץ הזה, סדאת מחליט ב-11 לאוקטובר שהוא הולך לעשות מהלך כדי לעזור לשותפים, ונותן הוראה לצבא, מכינו התקפה לעבר המעברים. הכל מאולתר בצורה בלתי רגילה, מכינים 5 חטיבות, 4 משוריינות ואחת מוקנת, ויוצאים להתקפה. לפני כן הייתה להם תקלה שהם לא הודיעו לאחד הדיוויזיות, והחטיבה שלה יצאה ב-13 לחודש ולא ב-14. במהלך הזה הם נתקלו בסיור של מנדלר, של האלוף מנדלר, והוא נהרג באופן מקרי לחלוטין, מה שנקרא. עכשיו, בעקבות הכישלון הזה של הקרב ב-14 לחודש, כן, אתם יכולים לראות פה את 4 המאמצים, ולא כמו שבמפות של צה"ל מופיע 6 או 7 מאמצים, כי היו חטיבות שבצה"ל חשבו שהשתתפו, אבל לא, לעבר המיתלה, הגידי, טאסה ובלוזה. וכל ההתקפה הזאת ב-14 לחודש נבלמת בצורה, הייתי אומר, אכזרית מאוד מבחינת המצרים, 250 טנקים לא חוזרים הביתה. ויחד איתם צוותים, מפקדי חטיבות ועוד אחרים שנהרגו.
וזה פותח את הדלת לצליחה שלנו לצד המערבי. מבצע בירי לב בליל 15-16, המצרים לא הבינו בכלל מה תהיה התקפת הנגד הישראלית. וזו התקפת הנגד הישראלית בעצם, לא בסיני, בגדה המזרחית, אלא בגדה המערבית. ועוברים לשם כוחות, אוגדת ברן, אוגדת שרון, וגם אוגדת קלמן מגן, שמתמנה למפקד אוגדה 252. ופה מתחיל המחדל המצרי. ציינתי קודם שהם העבירו חלק גדול מהשריון לגדה המזרחית ונשארו עם מעט מאוד, וגם בעקבות הקרב של ה-14 לחודש, עם מעט מאוד שריון בגדה המערבית. בסך הכל, חטיבה משוריינת מדיוויזיה 4, ועוד חטיבת המשמר שיושבת בקהיר ולא זזה משם. והדילמה המצרית עכשיו היא על מה להגן. על איסמאעיליה, שאריק שרון נוסע אליה, או על סואץ, ששתי האוגדות אחרות נוסעות אליה, גם ברן וגם קלמן מגן. והם מחליטים בסוף שאיסמאעיליה כנראה יותר חשובה, ומפצלים את דיוויזיה 4, היו לו שם שתי חטיבות, חטיבה משוריינת וחטיבה מוקנת, את המשוריינת מעלים לכיוון ארמיה 2, המוקנת נשארת במקום, ושזלי צועק כל הזמן, מתחילים שם ויכוח קשה מאוד, להעביר כוחות מהגדה המזרחית לגדה המערבית, וסדאת אומר לו, לא נעשה את זה, וגם שר המלחמה תומך בו כמובן, אבל בסוף, בשקט בשקט, הם מצליחים להעביר שתי חטיבות שכבר נפגעו קשות בלחימה בגדה המזרחית, אותה חטיבת שירון מדיוויזיה 4 שהם העבירו להתקפה של 14 לחודש, ועוד חטיבה מוקנת שניסתה לרדת לרס סודר, אבל זה כבר היו כוחות לא משמעותיים. ועכשיו מתחיל כל המלחמה, כל המוקד של המלחמה עובר לגדה המערבית, והם, מה שהם מנסים לעשות זה לבלום את הצליחה או לחסל את הפרצה, מה שהם קוראים, את ראש הגשר שלנו, של ה... של, ה, של הצליחה, וב-17 לאוקטובר מארגנים התקפה חדשה מאולתרת לגמרי, שבה תתבצע התקפה בשתי הארמיות, משני הכיוונים, גם מהארמיה 3 מדרום וגם מהארמיה 2 מצפון. מהדרום הם לקחו את חטיבה משוריינת 25, אותה חטיבת של העתודה הכללית עם ה-T-62, ומהצפון מה שנשאר להם עוד מדיוויזיה 21, לפחות חטיבה אחת שנשאר במצב טוב, הולכים על ההתקפה הזאת, וצהל פה מחכה להם, עושה להם פה אמבוש לא נורמלי. החטיבה הזאת, 25, רובה הגדול מושמד, ומדיוויזיה 21 נשארו ממש טנקים בודדים. לעניין הזה חיל אוויר גם משתתף פה, ומצליח להשמיד גם חלק גדול מהחטיבה הממוקנת שלהם. המהלך הזה של ההתקפה של 14 החודש גוררת בעקבותיה ביקורת קשה מאוד על סדאת ועל שר המלחמה, לאחר המלחמה כמובן, שזה היה שגוי מהתחלה והיה צריך להעביר כוחות למערב, לצד המערבי, כדי שם לבלום את הצליחה, אבל לא, זה לא נעשה. והם מנסים למחרת, מעבירים חטיבה מהעתודה המתכלית ליד קהיר, חלות חטיבת טנקים שתוקפת אותנו, את ראש הגשר פעם נוספת, וגם היא מושמדת. וב-19 לחודש המצב מאוד מאוד לא טוב, וסדאת שבא למרכז הפיקוד, שר המלחמה קורא לו, ומיושבים איזה שעה ומדיינים, ושר המלחמה אומר לו, המצב עוד ילך ויהיה קשה יותר, וממליץ לו לקבל את הצעת הפסקת האש. לפני כן הרוסי, ראש ממשלת רוסיה, קוסיגין, ב-16 לחודש בא למצרים, הרוסים נבהלו, ואומר לו גם כן, תעצור, ובמיוחד שהתבצעה הצליחה שהם לא ידעו עליה, גם כשכבר התבצעה, רק אחרי שראש הממשלה, גולדה מאיר, הודיע ברדיו, בכנסת, שכוחותינו פועלים בגדה המערבית, הם לא הבינו בכלל על מה היא מדברת. לא, סדאת בדיוק באותו יום נאם בפרלמנט ואמר, הנה, ניצחנו במלחמה הגדולה וכולי, והוא שואל את שר המלחמה, הוא לא יודע גם כן לענות לו. ולאט לאט מתחילים לצפטף דיווחים, איזה כוח פה מדווח שטנקים פגעו בו, ואיזה סולת טילים אומרת כאן פה. הם מתחילים, אומרים, אה, זה חוליות מסתננים כאלה קטנות, אנחנו חסר אותם, נגמור אותם. בינתיים עוברים לשם כמות גדולה מאוד של כוחות, והרוסים מביאים את המיג-25 לצלם את הערכות, כמה כוחות של צהל כבר בצד השני, ומראה לסדאת, אומר לו, תראה מה יש פה, ארמיה שלמה, עוד מעט הם יהיו בקהיר. וכמובן, נוסף לכל, אנחנו משמידים יותר ויותר סוללות טילי קרקע אוויר, שמאפשר לחיל האוויר לפעול בצורה כמעט מלאה ובלי חשש, ומי שנופל קורבן לסיפור הזה זה בעיקר ארמיה 3, בעיקר הכוחות שישים בגדה המזרחית. אתם יכולים לראות פה את המאמצים שלנו גם לכיוון הדרום, שתי האוגדות, וגם לכיוון צפון, והבעיה שלהם עוד, כמו שאמרתי, איסמאעיליה או סואץ, והם לכאורה מוותרים על סואץ ומגינים על איסמאעיליה, מזרימים לפה את כל הכוחות שעוד נשאר להם, כדי להגן על הנכס הזה.
וב-19 לחודש הוא מחליט שהוא הפסקת אש, הוא מודיע לרוסים, הוא מודיע לסורים, אסד מנסה לשכנע אותו, אל תעזוב אותי לבד, תמשיך וזה. זה כמובן מאלץ את אסד גם כן להסכים בסוף להפסקת אש, מה שמרגיז מאוד את העיראקים שהם עוד לא נלחמו, הם רוצים להילחם וכולי. הם נעלבו ואומרים, זהו, אנחנו הולכים הביתה, משאירים את הסורים לבד, לוקחים את כל הכוח הזה הביתה, וסאדאת, התירוץ שלו כמובן, שהרכבת האווירית והימית שהאמריקאים הפעילו לעזור לישראל, היא הסיבה. אני מוכן להילחם בישראל עד בלי די, אבל לעולם לא בארצות הברית. זה תירוץ יפה מאוד. שתי המעצמות מקבלות בברכה את ההחלטה הזאת. קיסינג'ר נמצא באותו זמן בדיוק במוסקווה, ומועצת הביטחון מחליטה את החלטה 3-3 מסוימת שלה, שהפסקת האש תיכנס לתוקפה ב-22 לחודש, בשעה 18:52. סאדאת רוצה לגמור את זה, אנחנו זוכרים עכשיו מהשבוע שעבר את מתח הסיום, גם הוא עושה מתח סיום, ומבקש רשות מהרוסים, מגרצ'קו, שר ההגנה הרוסי, לשלוח אלינו כמה סקאדים. החטיבה, דרך אגב, עדיין לא מבצעית, כלומר, לא המצרים אחראים עליה, אלא הרוסים, והם שולחים בין שניים לשלושה סקאדים לעבר ראש הגשר. והוא אחר כך אומר לקיסינג'ר, יכולתי לשלוח את תל אביב, אבל לא רציתי לסבר את העניינים. בקיצור, נשארו עוד כמה קרבות אחרונים, הקרב בסואץ שראינו, אנחנו דרך אגב לא מכבדים את הפסקת האש ב-22, ממשיכים הלאה, כי רוצים לסגור לגמרי את ארמיה 3, מגיעים לסואץ, נכשלים בקרב בעיר, ושני הצבאות מכינים גם התקפה אסטרטגית למקרה והמלחמה לא תעצר, הסורים, עוד לפני שהעיראקים עזבו, מתכננים יחד עם העיראקים והירדנים, והמצרים מתכננים גם כן מאמץ עיקרי כדי לסדק אותנו מהגדה המערבית ולפתוח את הדרך לארמיה 3. בסופו של דבר לא קורה כלום, מתנהל הקרב היחידי האחרון בסוריה על החרמון, וגם פה הם סופגים הרבה אבדות, ונגמרת המלחמה בשתי החזיתות. אני אדלג על כוחות המשלוח, היו מכל הכיוונים וגם על זירה האווירית והימית, והסורים מוכרים לעם, שאומנם לא שחררנו שטחים, אבל שחררנו את האומה הערבית מהטראומות של 67 ומהסטיגמות שדפקו בה בלחמי המלאך הזה. זה ההישג החשוב ביותר מבחינתם, וגם כנראה מבחינת המצרים, וההישגים של המצרים, כמובן, זה מה שאפשר להם גם להכין את הקרקע וללכת לשלום. אני אדלג על כל אלה, אגיד רק מילה על הרוסים. את מרשה לי? כן. כמו שאמרתי, הרוסים עזרו להם לשקם את הצבאות, ועזרו להם בעוד כל מיני דברים. של הכנות למלחמה, למרות שלא רצו שתהיה מלחמה, וברז'נייב אמר שהמצרים עוד, שהערבים עוד יצטערו על זה שלא שמעו בכל הרוסים. כשנודע להם על העניין הזה של המלחמה, הם החליטו על פינוי משפחות ואמרו, חיי הסובייטים יקרים מבחינת ברית המועצות, יותר מאשר חשיפת הכוונות של הערבים, ואומרים כאלה שהמהלך הזה היה מכוון בעיקר מול האמריקאים שיבינו שהם לא בעסק, הם לא משתתפים. כמובן שמפעילים את משנים מערכות השייטת, מפעילים את עוניית הביון ועוד כל מיני דברים אחרים. מה שאני רוצה לבוא ולומר בשתי מילים, קודם כל, היו להם יחידות בסוריה, השתתפו במלחמה מההתחלה. כל היחידות שבהם היו יועצים, אם זה נהרגו, יועצים רוסיים נהרגו בטנקים ובתותחים ובכל מיני מקומות. היה להם יחידת למד א' שעזרה לחיל האוויר מול ההוקים שלנו ומול כל מיני דברים אחרים. הפעילו רכבת עברית מסיבית גם לסוריה וגם למצרים כדי להביא להם אמצעי לחימה שבמקום אלה שנפגעו. אמרתי, שיגרו גם לסוריה, אחרי שתקפנו בדמשק ב-9 לחודש, וגם בעקבות מה שקרה במצרים, חטיבות 10-6 שיגנו על דמשק וגם על קהיר, אבל הם הגיעו כבר בשלב מאוחר וזה לא היה רלוונטי. יפתחו את החוף הסורי על ידי השייטת שלהם מפני חיל הים שלנו, והמתיחות כמובן, נהיה פה ריכוז גדול של הצים, גם של הצי האמריקאי וגם של הצי הסובייטי, ואיך מישהו מתאר, היה צריך רק ניצוץ כדי שתהיה פה מלחמת עולם שלישית. לסיכום, סך הכל היו הבדלי גישות במטרת המלחמה משני השותפים. השותפות הזאת הייתה רק עד תחילת המלחמה, ואחר כך, איך אומרים הסורים, המצרים בגדו בהם. המלחמה הזאת הייתה פעם ראשונה מלחמה של טילים ולוחמה אלקטרונית בכל הזירות. כל היוזמות המאולתרות, גם של הסורים וגם של המצרים, נכשלו. ומי שהצליח דווקא זה היו ההגנה האווירית מול חיל האוויר שלנו. איבדנו הרבה מטוסים וטייסים. בעקבות הנשק הנונטט שהופעל במלחמה הזאת, הייתה כמובן שאלת מקומו של הטנק בעתיד. הערבים כמובן רואים במלחמה הזאת ניצחון. מצרים השיגה במלחמה מוגבלת את מה שהיא רצתה, בהישגים מדיניים, קיבלה את כל סיני. והסורים נאלצו להסתפק רק במה שאנחנו עושים להם טובה והחזרנו להם את קונטרה.
אסד אמר אחר כך, אני משאיר את זה לדורות הבאים, אני כבר לא אתעסק בזה. וכמובן המלחמה גרמה לקרע בין שתי השותפות, בעיקר כשסאדאת גם בא לירושלים. הוא בא לפני כן, יומיים לפני כן הוא בא לאסד ואמר לו, אני נוסע ליהודים, תגיד לי מה כואב לך, אני גם אתבר בשבילך. הוא אמר לו, אתה רואה את הדלת, לך מפה. הסובייטים, כמו שאמרתי, חששו מכישלון. האמריקאים חששו מזה שפתאום עוד פעם יתגלה איזשהו נשק סובייטי שלא ידעו איך להתמודד איתו, כי ה-SA-3 הגיע למצרים במלחמת התשה, יצר בעיה, כי אף אחד לא הכיר את הכלי הזה ואף אחד לא ידע מה לעשות כמו לו. וכמובן היו מאמצים למנוע מעורבות סובייטי ישירה. היה חשש שהסובייטים עשויים להתערב לטובת העניינים. פה יש לכם את הפיקוד, את המפקדים לסוגיהם, גם במצרים, גם בסוריה, אני לא אפרט את זה. תודה רבה. מזל שלנו מבחן על כל החומר, לא הייתי יכולה לזכור כלום מזה. ואתה יודע מה? אתה חיפשת קווי דמיון לאבא שלי, פסח? הוא היה כמוך בעל זיכרון פנומנלי. כל הכבוד לך. גם ההבנה של החומר, גם לזכור את הכל, וגם להסביר לנו, האנשים היותר פשוטים, מה בעצם קרה פה ביום כיפור. אז אני חושבת שהחכמנו מאוד. וזה מאוד, מה אני אגיד, מרגש לשמוע וכמה, איזה מזל היה לנו שבסופו של דבר ניצחנו את המלחמה. לא מזל, לא מזל. מזל, לא, קצת מזל. כוח. כוח, רגע. יש דבר אחד קטן שחשתי לה. פשוט. הרוסים חששו משלושה דברים שאנחנו נעשה. לא שומעים. רוצים חששו משלושה דברים שאנחנו נעשה, שנאיים על עירה בירה וזה יביא, עשוי להביא לנפילת המשטרים, שנפגע ביעדים אסטרטגיים כמו סדר הסואן ושנפיל נשק גרעיני. ולטובת העניין הזה הם הכינו תגובות מורכבות, אופציות, תוכניות ותגובה. מי שהיה שר ההגנה הרוסי אחרי קריסת ברית המועצות בא יום אחד לכל האזור וסיפר לטלס, וטלס כותב את זה בספר, הוא סיפר אותי גם אחר כך למוברק, שהיה אז מפקד חטיבת טילים בליסטיים, שישבה במערב אוקראינה, אפרופו אוקראינה ורוסיה, והוא קיבל פקודה להוריד את הראשים הגרעיניים ולשים ראשים קונבנציונליים, ולהכין אותם לשיגור לעבר יעדים בשטח ישראל. הוא אומר, כמעט, תקעו בדימונה, בתי הזקוק בחיפה, רמת דוד ועוד כאלה כאלה. מפקד צוללת יהודי במקרה, מספר שגם הוא קיבל פקודה כזאת, להכין טילים לשיגור על תל אביב במידה והוא יקבל פקודה. הייתה חטיבת הסקאט במצרים, שכבר סיפרתי לכם עליה, ומטוסי מיג 25 הגיעו לביה, שניים מהם היו גם מפציצים והם הגיעו למצרים עם המטצות. כל זה הוכן למקרה שאנחנו נעשה משהו, איזשהו צעד שהם לא יאהבו והם יגיבו. זו הייתה המטריה שנתנו לערבים כדי שאנחנו לא נפגע בהם ולכל זה. פה אצלנו הבינו בעיקר את העניין המצרים, ומצרים לא נפגע בנו. עכשיו, עוד נקודה אחת חשובה. אמרתי שסאדאת רצה מלחמה מוגבלת, הוא ביטל את כל תוכניות המלחמה שהוצגו בפניו לתקוף יעדים בשטח ישראל. בתור זה היו בסיסי חיל הים, בסיסים של חיל אוויר ועוד כל מיני יעדים חשובים אחרים. לא, המלחמה הזאת עברה בלי שינו תקיפה בסדר יום, באמת, מה שהסורים עשו, תקפו בפרוגים את רמת דוד ואת היבא במירון, בלי הצלחה. קלט המצרי. ומה? קלט המצרי, לכל מושב. מה, מה? קלט, כן. זה טעות, טעות. הקלט לא שוגר על ידי המצרים ובהחלטה המצרית לעבר מדינת ישראל. הוא פשוט ברח בגלל תקלה טכנית. הטיל הזה מתביית על קרינה אלקטרומגנטית, מה שהוצרינו עבד למשך את שני הטילים, אחד נפל בדרך ואחד אנחנו נקפלנו. לא הייתה שום כוונה מצרית ושום תוכנית מצרית לפגוע ביעדים בשטח ישראל. סאדאת חזק, צבא, מובר, כולם חזרו לזה עשרות פעמים. אנחנו יכולים להגיד מה שאנחנו רוצים, אבל זה נכון. גם הרוסים דרך אגב אמרו את זה. וכתוצאה, והפציצו גם את בתי הזיקוק בחיפה ב-22 חודש, ראשון אנחנו תקפנו את בתי הזיקוק שלהם בחומס. תודה רבה. תודה רבה, פסח. זה היה מאוד משכיל ומלמד, ואני מקווה שכולכם יוצאים לדרך עם מידע חדש ומההתרגשות של הדובר הראשון. אני מודה לכם שטרחתם לבוא ושהייתם ילדים טובים והקשבתם עד הסוף.
גם תודה רבה לחברות שלי שעוזרות לי תמיד להכין את הכיבוד. אין לכם מושג כמה שעות אנחנו עובדות לפני ועכשיו, ועוד יש לנו עבודה גם עכשיו, חבר'ה. חברות, לא לברוח, יש עוד עבודה. וממש תודה רבה וצאתכם לשלום, ושוב תודה לאריאלה ולצוות של הזמרים. ולמושיק תימור שטרח לבוא, כן? למה לא? יש לנו רומן מהתקופת הרדיו. הייתה תקופה שעסקתי יחד עם רחל חברתי בקליטת העלייה מרוסיה בשנות ה-90, ומושיק תימור נתן לי קו פתוח ברדיו. נאבה, תגייסי, תגיד לי מה שאת רוצה, תגייסי את מי שאת רוצה, אני איתך. וכך הייתי 3 שנים בתחנה שלך ברדיו, מנסה להפעיל את עם ישראל לקלוט את העלייה מרוסיה. אבל זה סיפור ליום אחר. אז ערב טוב ותודה רבה.